פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת ניצבים וילך שנת תשפ"ג. הפרשה הזאת מסיימת את שנת תשפ"ג. השבת היא השבת האחרונה של שנת תשפ"ג. נקרא את שני הפרשיות ניצבים וילך, וזו גם ההפטרה האחרונה מתוך שיבה דנחמתה, סוס אסיס בהשם, תגן נפשי באלוקיי, זו ההפטרה האחרונה של שיבה דנחמתה. הפרשה פותחת בפסוק, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. תפכם נשיכם וגרך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך ועד שואב ממך. לעוברך בברית השם אלוקיך ובעלתו, אשר השם אלוקיך קוראת עמך היום. ידועים דברי הטור שכתב שכאשר חלה פרשה לפני מועד, הסוד של המועד נמצאת בפרשה שלפניו. אם פרשת צו יוצאת לפני פסח, הסוד של פסח נמצא בפרשת צו, כי שם התורה מדברת על קורבן תודה, ואדם הביא קורבן תודה להשם על ארבעה דברים, ארבעה צריכים להודות, עוברי ימים, הולכי מדבריות, חבוש וחולה, ולארבעה שצריכים להודות, וכתוב שכולו יתנהו בהו, הכל יש לנו ביציאת מצרים, גם עוברי ימים, גם הולכי מדבריות, גם חבוש וגם חולה, ולכן כותב המהרש"א במסכת ברכות שמביאים ארבע כוסות בליל הסדר, כנגד ארבעה צריכים להודות. וכותר בטור בסימן בהלכות פסח ששלושת המצות שנמצאות על השולחן בליל הסדר אמורות לשקול במשקל של עיסרון זכר ללחמי תוידו, זכר ללחמי תודה. למה? כי כל העניין של פסח זה אמירת תודה לקדוש ברוך הוא, וקורבן תודה נמצא בפרשת צו. וכך ממשיך הטור ואומר, כאשר השנה היא שנה מעוברת, קוראים פרשת מצורע, השבת שלפני חג השבועות היא פרשת במדבר, שם מונים את בני ישראל, והשבת שלפני ראש השנה היא פרשת צו. פרשת ניצבים. פרשת ניצבים, כידוע לכולם, היא הפרשה שמכינה אותנו לקראת הימים הנוראים. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם. זו ההכנה שלנו לקראת ראש השנה. כאשר התורה כותבת, אתם ניצבים היום, היום זה כינוי לראש השנה. למה היום זה כינוי לראש השנה? כי הזוהר הקדוש כותב על פסוק שמופיע בספר מלכים ב', כתוב, ויהי היום ויבוא אלישע אל שונם. ויהי היום דהו ראש השנה, כותב הזוהר, שראש השנה הוא זמן לפקידת עקרות, ולכן גיחזי גם שאל את האישה השונמית, היש לך דבר לדבר אל המלך או אל שר הצבא. אז לכן הפרשה הזאת שפותחת ואתם ניצבים היום כולכם רומזת לראש השנה, כי הזוהר הקדוש כותב איפה שכתוב ויהי היום ויבוא אלישע אל שונם, זה ראש השנה שנקרא בשם היום. והיות ושאל אותה גם יחזי, את רוצה בבקשה שהנביא ידבר בשבילך אל המלך, היש לך דבר לדבר אל המלך או אל שר הצבא? אז לכן הפרשה הזאת עוסקת בענייני ראש השנה. אותו דבר מופיע גם בספר איוב, בתחילת ספר איוב, ויהי היום ויבוא בני האלוקים להתייצב על השם ויבוא גם השטן בתוכם. השאלה, מה זה בני האלוקים שבאים להתייצב על השם? האם הכוונה בבני האלוקים אל המלאכים המסנגרים או אל המלאכים המקטרגים? יש כמה דעות בעניין הזה. יש כאלה שאומרים שהכוונה למלאכים המסנגרים, כך מופיע כמדומני במצודות דוד שם, ויש כאלה שאומרים שהכוונה למלאכים המקטרגים. ומלאך שבא לקטרג על עם ישראל ודבר עליהם דברים לא טובים, כותב הזוהר, לכן זה נקרא להתייצב על השם. ואם הוא מדבר על עם ישראל, כי הוא לא מדבר על הקדוש ברוך הוא, כי עם ישראל זה הבנים האהובים שלו, וכל מי שמדבר על הבנים האהובים של המלך, כי הוא לא מדבר על המלך בעצמו. לכן כתוב כאן להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם. אומר רש"י, ויהי היום, אותו היום, ראש השנה היה, שהוא יום תרועה, וציווה הקדוש ברוך הוא לשטן להביא זכות וחובה של כל הבריות. הדא עוד הכתיב משות בארץ, הוא הולך להביא את הזכויות. אז גם כאן כתוב ויהי היום, והכוונה היא לראש השנה, זה הכוונה. אם ככה נוכל בעזרת השם
לשייך גם את הפרשה שלנו. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. הכוונה בהיום לראש השנה, שכולנו מתייצבים לפני הקדוש ברוך הוא לדין, מהגדול ועד הקטן, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, כל איש ישראל, טפכם, נשיכם וגרך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך ועד שואב ממך, כולם באים לעמוד לדין לפני הקדוש ברוך הוא. אם ככה, בעזרת השם, הפרשה הזאת היא המכינה אותנו לקראת לחג ראש השנה, וראש השנה הוא החג שכולנו נתייצב לדין. ואיך אנחנו עומדים לדין? כשכולם מאוחדים, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, זה זכות עצומה לקראת ראש השנה. הלבוש בסימן תקכ"ח כותב שההכנה שישנה בפרשת ניצבים לראש השנה היא דווקא בגלל שהפרשה הזאת עוסקת בענייני התשובה. אומרת התורה בפרשת השבוע כי המצווה הזאת, בפרק ל' פסוק י"א, אומרת התורה כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא. לא בשמיים היא לאמור מי יעלה לנו השמיימה ויקחיה לנו וישמיענו אותה ונעשינה, ולא מעבר לים היא לאמור מי יעבור לנו אל עבר הים ויקחיה לנו וישמיענו אותה ונעשינה, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. רש"י הקדוש אומר שהפסוקים הללו מדברים על התורה הקדושה. אם התורה הייתה בשמיים, היינו צריכים לקחת סולמות ולעלות למעלה. ככה מביא רש"י. הרמב"ן כותב שהפרשה הזאת עוסקת בענייני תשובה. זה הפרשה שלנו. כי המצווה הזויס על התשובה ידבר. כך כותב הרמב"ן. והיות והפרשה שלנו היא האחרונה בשנה, אז ההכנה שלנו לקראת ראש השנה זה עניין התשובה. אומר לנו הרמב"ן, התשובה הזאת, מה שהקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו, בפיך ובלבבך לעשותו. חרטה, וידוי וקבלה לעתיד, אלה הדברים שאדם צריך לעשות במערך התשובה. כמובן שהתשובה היא ארוכה, זה לא שאתה רק מתחרט ומה שעשית קודם נשכח. כמובן שהקדוש ברוך הוא יושב ודן איך אתה מתקן את זה ואיך מתקנים. תשובה זה לא דבר פשוט, אבל מה שנקרא תחילת הדרך, שאדם מתחיל את הדרך שלו, אז הדרך היא בחרטה, וידוי וקבלה לעתיד, ואפילו הרהור, כידוע לכולם. כבר הזכרנו את דברי הרמב״ם, אומר אדם לאישה, הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור, מקודשת. ואתה לא רואה שהוא צדיק גמור, אתה רואה שעדיין הוא לא צדיק, אתה רואה שהוא אכל רק לפני 5 דקות, אכל נקניק של מזרע. אתה רואה שהוא צדיק, אתה רואה שהוא גמור, צדיק אתה עדיין לא רואה. אבל עם כל זה, אומר הרמב״ם מקודשת, למה מקודשת? שמא עשה תשובה, כך אומר פירוש דבר, איפה עשה תשובה? לא ראית, לא חרטה, לא וידוי, אלא מה? אפילו הרהור תשובה. אדם שמערער בתשובה זה גם כן יש לנו מעלה, ואין לנו מושג מה זה המושג הזה של תשובה, שבן אדם עושה, כמה הוא יכול להשיג שנה טובה אם אדם חוזר בתשובה כמו שצריך. הרי ידוע לכולם שמפקחים את הגל גם על חי ישו. למה? נדמה לי שהמאירי כותב, כדי שיוכל לחזור בתשובה, אולי בשעה הזאת שיוציאו אותו מהגל, הוא יחזור בתשובה, ללמד אותך עד כמה כוחה של תשובה. אז ממילא כותב הלבוש בסימן תקכ"ח, שהפרשה הזאת, פרשת ניצבים, היא המקדימה את ראש השנה, כיוון שאנחנו בעזרת השם צריכים לעשות תשובה לפני שניגשים לראש השנה. ובאמת בני עדות אשכנז מתחברים אל בני עדות ספרד במוצאי שבת הקרוב, במוצאי שבת כי דמנוך התחילה, באמירת סליחות, בבקשת סליחות, וככה כל עם ישראל עכשיו מתייצב לבקשת סליחות לקראת הימים הנוראים הבאים עלינו לטובה. בספר שמן ראש, במערכת הימים הנוראים, הוא כותב שהפסוק הזה, כמו שהרמב"ן אומר, מדבר על התשובה, ושם אנשים שפוחדים מהתשובה, הם חושבים שצריך לייצר תהפוכות גדולות מאוד. כמו שהפסוק אומר כאן, לא בשמיים ולא מעבר לים. הקדוש ברוך הוא לא מחפש מלאכים, מלאכים יש לו בשפע. ולכן אומרת התורה, לא בשמיים, הקדוש ברוך הוא רוצה אותך כאן שתעשה תשובה. אל תהיה מלאך, תהיה כאן בין האנשים ותחזור בתשובה. ואנשים יכולים, ברוך השם, להראות לנו דרך תשובה, ויכולים לחזור בתשובה ולהפוך מן הקצה אל הקצה. ולכן לא בשמיים, הקדוש ברוך הוא לא דורש ממך להיות מלאך, ולא מעבר לים, הוא לא דורש ממך לעבור דירה למקום אחר בעולם. זה יכול להיות כאן במקום שלך ולעשות תשובה כאן באותו מקום. אלה הדברים שהוא רוצה להסביר, מה מונח במצווה הזאת שלא בשמיים ולא מעבר לים. האמת היא שהחטאים עצמם, כשבן אדם עושה חטאים, ידוע לכולם שהחטאים משפיעים גם בשמיים וגם מעבר לים. למשל, כתוב במשנה בעובש, דע מה למעלה ממך, אומר הבעל שם טוב, דע מה למעלה, כל מה שנעשה למעלה זה ממך.
מעבירות שאתה עשית כאן יש השפעה בעולמות העליונים, ולכן לא נדרש ממך ללכת לתקן את העולמות העליונים. נדרש ממך רק כאן את הפעולות שיש כאן, ולא מעבר לים. לפעמים אתה מדבר לשון הרע בשולחן, ויושבים כמה אנשים, אחד כבר נסע לאוסטרליה ואחד נסע למקום אחר, ולך עכשיו תשיג אותם וספר להם שמה שאמרת על יעקב זה לא נכון, ולך ספר, תשיג להם אותם ולחזור בתשובה, לפעמים תלכת מעבר לים. אומר הקדוש ברוך הוא, תדע לך, מה שאתה צריך לעשות זה חרטה, וידוי וקבלה לעתיד. וכתוב במפרשים על תהילים, ולך השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו, לראות כמה חסדים הקדוש ברוך הוא עושה איתנו במצוות התשובה. כי לך השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. מה פירוש הדבר? ידוע, אנחנו אומרים בכל בוקר, גומל לאיש חסד כמפעלו, נותן לרשע רק כרישתו. מה זה גומל לאיש חסד כמפעלו? אנחנו אומרים את התפילה הזאת, כמה הקדוש ברוך הוא רחמן, כאשר אנחנו עושים חסד למישהו, ונותנים למישהו כסף, ועל ידי הכסף הזה הוא יחיה את עצמו, הוא היה מה שנקרא אסף מוות, ונתת לו כסף, והוא חזר לחיים, אז כל החיים שיוצא לך מזה, כל ההתקבלות שיוצא לך מזה, הכל נזקף לזכותך. הצלת אותו, נתת לו פרוטה, היה עני שהלך להוציא את נשמתו, ונתת לו כמה אלפי שקלים, והוא החיה את נפשו, אז כל המפעל, כל המצוות שהוא עושה, הכל נזקף לזכותה, עשית לו החייה, החזרת אותו לחיים, עדי החזרה לחיים, אז המפעל, כל המפעל שיוצא ממנו זה שלך. אבל נותן לרשע רע, כשהוא צריך לתת לרשע רע, מה הוא נותן? הוא נותן רק כרישתו, לא יותר מזה, רק כמו הרשעה שלו. מה זה הרשעה? אומר פשוט מאוד, בואו ניקח דוגמה. אדם היה באמצע בנייה, היה חסר לו מטר ברזל. חסר לו מטר ברזל. נו, מה עושה בן אדם שחסר לו מטר ברזל והוא באמצע בנייה בשעה 22:00? אין חנויות פתוחות ב22:00 שברזל. אז הוא אומר, או, לא רחוק מכאן יש מסילת רכבת. הוא אומר, מטר אחד פחות במסילה, זה לא נורא, ובדיוק זה המידה שאני צריך. הוא לוקח דיסק ולוקח וחותך מטר משם. וזהו, מרכיב את זה איפה שהוא צריך בבניין, מלחים ושם על זה רלצים והכל עומד, ברוך השם, הכל בסדר. בבוקר הוא פותח את החדשות, הוא כותב שרכבת ירדה מהפרסים ויש 30 פצועים. הוא אומר, איזה נהג מטומטם, הוא לא יודע לנסוע איך היא יורדת מהפסים. אומר, הוא יורדת מהפסים כי אתה הורדת אותו מהפסים, חתכת שם חתיכה. נותן לרשע רק כרישתו, משימים אותו מה? משימים אותו רק על הגניבה, שהוא גנב את הברזל. לא כל התוצאות שיעשו מזה, לכן נותן לרשע רק כרישתו, רק את הרשע הוא עשה, לא התוצאות. בחסד, גומל איש חסד כמפעלו, גם מה שיצא, נותן לרשע רק כרישתו. ראיתי פעם בשם האדמור מירוז'ין, הוא כותב, שפעם בן אדם אחד היה חסר לו אומה, היה חסר לו איזה בורג, היה חסר לו בורג. אז היה בלילה אין חנויות של ברגים פתוחים, אז הוא עלה לגג, אמר, אולי שם עשו הלחמות ושמו דודי שמש, אולי שם הוא ימצא את הבורג. פתאום הוא רואה איזה בורג אחד יוצא מהגג, והוא אומר, הנה, יש עליו אומה, הוא אומר, זה בדיוק הקוטר שאני צריך. יש לו כזה מודד קוטר, הוא אומר, לקח מפתח שוודי, פתח אותו, פתח, שחרר אותו את הבורג, הוא בודק אצלו, מתאים בומבה, יורד למטה, מסדר את זה מה שהוא צריך בבית, וזה מחזיק חזק, הכניס שם ג'מבו, והג'מבו הזו עכשיו מחזיק חזק. אחרי כמה דקות שומעים אצל השכן ממול, שומעים כזה פיצוץ, פח, כזה בומבה חזקה, והשכן כל כך נבהל, נברשת שהייתה לו בסלון, שוקלת 50 קילו, צנחה באמצע הסלון מלמעלה, טרח, צנחה באמצע הסלון, לא משנה שהנברשת התפוצצה, נפלה על השולחן, ומהשולחן על הרצפה, והתפוצץ כל השיש של הסלון. יש לו שם שיש מיוחד שהוא הביא אותו מאיטליה, הכל נשבר. מה קרה? אותו אחד לקח משם אום, האום הזה החזיק את הנברשת דוך אינדוך, אומר, מה אתה רוצה? רק לקחתי אום. אומר, כן, לקחת אום ופצצת את כל האומות המאוחדות ביחד. תראה מה שעשית מהאום שלך. אז אומר הקדוש ברוך הוא, גומל לאיש חסד כמפעלו, נותן לרשע רע רק כרישתו. לא כל הנזקים שגרמת, זה החסד של הקדוש ברוך הוא. לכן תשובה בשמיים ומעבר לים, לעשות תשובה באמת זה ללכת בשמיים, לעבר הים, כמה נזקים עשית, כמה דברים חוללת, הקדוש ברוך הוא לא דורש את זה ממך, בפיך, בלבבך לעשותו, זה תחילת הדרך התשובה. אחר כך יש רבנו יונה עם 24 עיקרי תשובה, אלה התהליכים שישנם בהמשך. למדנו כאן שתחילת הפרשה, כמו שכותב הלבוש, שאנחנו עוסקים בענייני תשובה, לכן הפרשה הזאת היא המקדימה את ראש השנה, כי בפרשה הזאת יש כמה וכמה רמזים לענייני התשובה. ישנם עוד כמה מקורות, אבל לא נעמוד בזה יתר לעמידה, נסתפק בזה.
ישנו פסוק נוסף שמופיע בפרשה, שיש לנו כאן רמז לעבודת השופר. אמנם זה רק רמז, אבל לא יותר מזה. הפסוק נמצא בפרשה, בפרק כ"ט, פסוק י"ז. פן יש בכם איש או אישה, או משפחה או שבט, אשר לבבו פונה היום עם השם אלוקינו ללכת לעבוד את אלוקי הגויים ההם, פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה. אומרים המפרשים שורש פורה ראש ולענה, ראשי תיבות שופר. שורש פורה ראש ולענה, ראשי תיבות שופר. זה מה שכתוב כאן בפסוק הזה. הרמז הוא רמז נחמד, אבל השאלה, מה אתה לומד מזה? מה הלימוד שאנחנו לומדים משורש פורה ראש ולענה? מה הלימוד שיש לנו ללמוד מהעניין הזה? זה השאלה, מה זה נמצא כאן בפסוק הזה? פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט אשר לבבו פונה היום עם השם אלוקינו ללכת לעבוד את אלוהי הגויים ההם, פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה. מה עושה השופר בתוך שורש פורה ראש ולענה? ראיתי לבאר את העניין של השופר לגבי שורש פורה ראש ולענה בעבודת התשובה של ראש השנה. בראש השנה, בעבודת תקיעת השופר, אומרים המפרשים, אנחנו מתרוממים למדרגה של התחלה חדשה. למה? כי עבודת השופר מזכירה את בריאת האדם, כמו שכתוב בחז"ל, בשעה השביעית נפח בו נשמה, הקדוש ברוך הוא נפח נשמה, ויפח באפיו נשמת חיים. בעצם תקיעת השופר, כמו שעסקנו בשנים עברו, זה בעצם מחזירים לקדוש ברוך הוא את אותו נפיחה, את אותו ויפח באפיו נשמת חיים, זה עבודת השופר. אנחנו לוקחים את השופר ונופחים בשופר נפיחה. הנפיחה הזאת יצרה את בריאת האדם, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי אדם לנפש חיה, לרוח ממלא לה. זה היסוד של התקיעת שופר, שהקדוש ברוך הוא תקע אז בנפיחה, הנפיחה הזאת יצרה את האדם. אותו דבר בכל שנה ושנה, כשתוקעים בשופר, זה הזדמנות לתחילת חיים מחודשים. פירוש הדבר, כמו שכותב רבנו יונה ביסוד התשובה, שאדם צריך לחשוב בראש השנה כאילו היום נולד, הוא מתחיל דף חדש, לא יתעסק עם העבר, אלא יתחיל עבודה חדשה, עכשיו הוא פותח דף חדש, ופתיחת הדף החדש הזה, זה בעצם עבודת השופר, שאדם תוקע בשופר ומתחיל הוויה מחודשת, כמו ויפח באפיו נשמת חיים. מצאתי שאותם דברים כותב הירות דבש בחלק ב' דרושי. אני אקריא לכם שורה שלו, היום יום הדילולה של היערות דבש, זכותו תגל עלינו ועל כל ישראל. כותב היערות דבש, אף שהקדוש ברוך הוא מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית, אבל מכל מקום, בראש השנה, עיקר הבריאה, פירוש של דבר, עיקר הבריאה בו, מה שנעשה באותו יום, נברא עולם חדש. זה בריאת עולם מחודשת. בכל ראש השנה, הקדוש ברוך הוא בורא בריאה מחודשת. אז כמו שהקדוש ברוך הוא שאל בשעת בריאת העולם את המלאכים, לברוא את האדם, אותו דבר הוא שואל, אותו דבר, לברוא את משה, לברוא את יחזקאל, לברוא את דוד, הוא שואל כל השאלות, הוא שואל את המלאכים, והמלאכים מתחלקים, חלק אומרים כן וחלק אומרים לא, כמו שכתוב במדרש, שמלאכי החסד והצדקה אמרו יברא, ומלאכי האמת והשלום אמרו אל יברא, וככה המלאכים בכל פעם מחדש מחדשים את הדיון הזה. אומר היערות דבש, ולכן אומרים בראש השנה, היום הרת עולם, ולא אומרים היה הרת עולם. היום הרת עולם, לא היה הרת עולם. וכך אומרים, זה היום תחילת מעשיך, ולא היה תחילת מעשיך, אלא זה היום תחילת מעשיך. לא שולחים אותך לפעם, פעם היה ככה. ואתה אומר, היום הרת עולם, אתה לא אומר, היה בעבר הרת עולם, נבנה עולם. היום הרת עולם. ואתה אומר אותו דבר, זה היום תחילת מעשיך, זה היום. כי היום הזה תחילת מעשיו של הקדוש ברוך הוא, כי מחדש העולם, כמו שהעריך הארי הקדוש, ולכך יש לנו תירוץ, כי אנו כקטן שנולד, ואין בנו כל כך עוון. אנחנו נחשבים כתינוק שנולד, והיות כתינוק שנולד, אין לו כל כך הרבה עוונות. וכמו שמצאנו במדרש, שהתנצל הקדוש ברוך הוא בעד אדם, בחטא ואמר, הלא קטן הוא, רק היום נולד אדם הראשון. אז הוא התנצל שהוא חטא חטאים, והיום נולד ואין לו כל כך חטא. במשפט מוות. ולכן אצלנו בראש השנה קטנים אנו, כי בראש השנה אנחנו נבראים מחדש, וכל תינוק שחדש הוא כתינוק שנולד מדמי, אז זה תינוק חדש, כי היום נולדנו. ולכך אנחנו אומרים היום הרת עולם, ואחרי שגמרנו להגיד היום הרת עולם, עם כבנים, אז אנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא. ואמר דוד המלך בתהילים, אמר אליי בני אתה, אני היום ילדתיך. מתי אתה נקרא בנים? כי אני היום ילדתיך, אומר היערות דבש, בראש השנה אתה נולד מחדש, זה הוויה של ראש השנה.
מראש השנה אתה נברא מחדש, אתה נולד מחדש, אז עבודת ראש השנה מהי? העבודה של ראש השנה היא בשופר. שופר מבטא את הנפיחה שהייתה בראשית הבריאה. למדנו מכאן שהשופר נותן כוח לבריאת עולם מחודשת, ולכן אדם שיש בו שורש פורה ראש ולענה, ויש לו משפחה או שבט אשר לבבו פונה היום ממה שם אלוקינו ללכת לעבוד את אלוהי הגויים ההם, מה צריך לעשות? פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה, אז איך חוקרים אותו? אם אתה מתחיל מההתחלה, אתה מתחיל מבראשית, כי בראשית בור אלוקים את השמי וסורת, זה היה ביום חפי בחודש אלול, מתחילים בריאה מחודשת, מתחילים בריאה מחודשת, זה כתינוק שנולד. עד כאן ההקדמה שיש לנו בדברי רבותינו בעניין של השופר, שנמצא בפסוק הזה, פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה. כולנו מכירים את דברי חז"ל הקדושים. התורה הקדושה, כשהיא מדברת על השופר, היא מדברת על יום תרועה, וכשהיא מדברת על יום תרועה, התורה מזכירה פעם אחת זיכרון תרועה ופעם אחת יום תרועה. בפרשת אמור אומרת התורה, בחודש השביעי, באחד לחודש, יהיה לכם שבתון, זיכרון תרועה מקרא קודש. בפרשת פנחס, פרק כ"ט, פסוק א', ובחודש השביעי, באחד לחודש, מקרא קודש, יום תרועה יהיה לכם. מתן הוא פעם אחת נקרא ראש השנה זיכרון תרועה, ופעם אחת הוא נקרא בשם יום תרועה. למדנו בשתי המקומות האלה שעבודת ראש השנה היא עבודת התרועה. זה העבודה שלנו, תרועה. תרועה, כולנו יודעים שהגמרא עצמה שואלת מה זה תרועה. אנחנו לא יודעים אם זה יללה או יבבה, אבל זה מה שכתוב בתורה, יום תרועה יהיה לכם. התורה לא כותבת ולו מילה אחת, מילה אחת, שראש השנה הוא יום דין. לא מופיע שום דבר, כתוב יום תרועה יהיה לכם, זיכרון תרועה, והגמרא, אחרי שהגמרא מדברת שחכמים תקנו שלא לתקוע בשופר כאשר ראש השנה יוצא בשבת, מצאו לכך רמז. למה פעם אחת התורה כותבת זיכרון תרועה ופעם התורה כותבת יום תרועה? אומרים חז"ל, זיכרון תרועה זה כאשר ראש השנה חל בשבת. אם חל בשבת אז לא תוקעים, מחשש שמא האדם יטלטל 400 ברשות הרבים כדי ללכת לתקוע בשופר, אז היום הזה נקרא בשם זיכרון תרועה, כי לא תוקעים, רק זיכרון תרועה. כאשר חל ראש השנה ביום חול, אז זה יום תרועה. כך מצאו חז"ל רמז לעניין הזה של הפקעת קיום המצווה של שופר בראש השנה שחל בשבת. אבל התורה לא מזכירה אפילו לא ביום, במילה אחת, לא מזכירים לנו את העניין שראש השנה הוא יום הדין. יום תרועה, כך מופיע ולא יותר. בגמרא בביצה, דף ט"ז, אומרת הגמרא, מימרה של רב תחליפה, מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה ועד ראש השנה. הקדוש ברוך הוא קוצב מזונות לאדם, הקצבה הזאת היא מראש השנה ועד ראש השנה. שואלת הגמרא, מה יקרא? מאיפה אתה לומד את הדבר הזה? שיש לנו ראש השנה והוא יום הדין, מתחיל מראש השנה ועד ראש השנה, קוצבים מזונותיו של אדם. מאיפה אתה לוקח את העניין הזה שראש השנה הוא יום דין? הרי בתורה לא מופיע שום דבר, מאיפה אתה לוקח את זה? אומרת הגמרא, לוקחים את זה מפסוק שמופיע במזמור שאמרנו אותו היום, מזמור של יום חמישי, מה כתוב שם? תקעו בחודש שופר, בכסל יום חגנו, כי חוק לישראל הוא משפט אלוקי יעקב. הנה יש לך את המקור. תקעו בחודש שופר, זה הכוונה לתקיעת שופר בראש חודש תשרי, בכסל יום חגנו, בחג הזה הירח מכוסה ולא רואים אותו, זה החג היחיד שמופיע בתחילת החודש, כי חוק לישראל הוא חוק הכוונה לפרנסה, מאיפה הטריפני לחם חוקי, אותו דבר מופיע אצל פרוי, ואכלו את חוקם אשר נתן להם פרעה, חוק הכוונה לפרנסה, כי חוק לישראל הוא משפט אלוקי יעקב. הנה המקור לכל ענייני המשפט בראש השנה, הנה המקור לזה שהקדוש ברוך הוא קוצב מזונותיו של אדם מראש השנה ועד ראש השנה, כי הפסוק אומר, כי חוק לישראל הוא משפט אלוקי יעקב. הרב זוננפלד, זכר צדיק לברכה, מצא לזה עוד פסוק אחד, בתהילים, למשפטיך עמדו היום כי הכל עבדיך, מזמור קי"ט בתהילים, ושם מופיע, למשפטיך עמדו היום כי הכל עבדיך, אומר, תעשה את הגימטריה של זה, יצא לך ראש השנה. למשפטיך עמדו היום כי הכל עבדיך, גימטריה ראש השנה, אז הנה יש לך מקור, שלמשפטיך עמדו היום כי הכל עבדיך. מי כולם? מי יעמוד? אתם ניצבים היום, כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, כל איש ישראל. זה מה שכתוב בפסוק, למשפטיך עמדו היום, כי הכל עבדיך.
כולם עומדים לדין, מי ראשיכם עד חוטב עציך ושואב ממך. אז למדנו מהפסוק הזה שהוא יום דין. זה הפסוק מופיע מהכתובים. הבאנו גם בספר איוב מה שרשי מביא. אומר רשי, ויהי היום ויבוא בני האלוקים להתייסב על השם ויבוא גם השטן בתוכם. אבל שם כתוב רק שזה משפט, גם לא הקצאת מזון. כאן בפסוק הזה, כי חוק לישראל הוא, זה הקצאת מזון. והגמרא לומדת מזה את הממרה של רב תחליפה, שמזונותיו של אדם קשובים לו מראש השנה ועד ראש השנה. עד כאן הדברים שיש לנו סביב העניין של ראש השנה. כולנו יודעים שמערכת המשפט היא מערכת שאי אפשר לעבור אותה. למה אי אפשר לעבור אותה? כי הגמרא בערכין אומרת שאם הקדוש ברוך הוא בא בדין, אם אברהם, יצחק ויעקב גם הם לא היו בדין, עומדים בדין. ואנחנו מדברים על עוונות של אברהם, יצחק ויעקב, שזה דק מן הדק עדי נבדק, אם יש בכלל משהו. אומרת הגמרא, אם הקדוש ברוך הוא בא בדין עם אברהם, יצחק ויעקב, אז הם לא היו עומדים בדין. ומה יכול להיות? אברהם אבינו ששאל במה ידע כי ירשנה, ויעקב אמר, למה נסתרה דרכי מהשם? אתה מדבר על דברים דקים מאוד. זה לא העבירות שאנחנו מכירים. זה דברים דקים שהקדוש ברוך הוא תובע את האבות הקדושים, בגלל שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה. אומרת לנו הגמרא, דע לך, שאדם לא עומד בדין עם הקדוש ברוך הוא בא איתו בדין. אין אפשרות לעמוד בדין. אלא מה? כמו שכתוב בראשית הבריאה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, הקדוש ברוך הוא ברא בראשית את הבריאה במידת הדין, וראה הקדוש ברוך הוא שהעולם לא עומד במידת הדין, צירף לזה את מידת הרחמים, שנאמר ביום עשות השם אלוקים ארץ ושמיים. אז הקדוש ברוך הוא צירף לזה את מידת הרחמים. אז ביום חפאי, בחודש אלול, יום בריאת העולם, זה בראשית ברא אלוקים, שם זה היה במידת הדין לגמרי. אבל בראש השנה, ביום עשות השם אלוקים ארץ ושמיים, שהקדוש ברוך הוא סיים את מערכת הבריאה, שם זה כבר צירוף של מידת הדין ומידת הרחמים ביחד. זו המידה שיש לנו כאן. ולכן אנחנו אומרים לעדות אשכנז, בפיוט שאומרים אותו בראש השנה, לכל אמונה באורכך דין, אם תמצא עומק הדין, מצדק לפניך בדין. איך אתה יכול לעמוד בדין? הדין הזה הוא דין קשה מאוד, ולכן מצדק לפניך בדין, כמעט ואי אפשר לעבור את הדין הזה. וככה ביאמנון ממגנצה, בפיוט שהוא כתב לנו, ואנחנו אומרים אותו בהתרגשות גדולה בתפילת המוספים, אצל בני עדות המזרח זה מופיע לפני מוסף, אצל בני עדות המשכנה זה מופיע בתוך המוספים, נאמר שם בראש השנה יכתבון ובסיום יום כיפור יחתמון, כמה יעברון וכמה יבראון. ומה נאמר שם? מלאכים יחפזון וחילו רעדה יוחזון, ויומרין עוין יום הדין לבכוד על כל צבא מרום בדין. מי לא נפקד? מי לא פחד? מלאכים יחפזון וחילו רעדה יוחזון למלאכי השרת. מלאכי השרת רועדים מפחד. אז מה נאמר ענן עזובי הקיר? מה אנחנו נאמר שאנחנו קוראים את הפיוט הזה, כמה יעברון וכמה יבראון, מי יחיה ומי ימות, מי בקיצו, מי לא בקיצו, מי במים, מי באש, מי בחרב, מי בחיה, בחנרה, עד שאתה מגיע למי שפל ומי ירום. אתה תיאור נורא שרבי אמנון ממגנצה תיאר לנו מה נעשה במרומים בראש השנה. ולכן אומרים לנו חז"ל, תדע לך, ראש השנה הוא דבר קשה, קשה בכלל להבין איך אנחנו עוברים את הדין בראש השנה. אבל הקדוש ברוך הוא שהוא הדיין והוא המוכיח ויודע ועד, ידע שאנחנו לא מסוגלים לעמוד בדין, והוא ברא אותנו עם יצרים וברא אותנו עם תכונות שאנחנו לא מסוגלים להתגבר לפעמים על עבירות, ולכן נתן לנו אפשרות לעשות תשובה, ונתן לנו עוד סוד אחד, והוא סוד השופר. אמר הקדוש ברוך הוא, בדרך כלל סנגור לא מגלה, הקטגור לא מגלה איזה קלפים יש כדי לשכנע אותו לעמוד בניסיונות. הוא לא משנה, לא נותן לנו את הפירוט איך בן אדם עומד בפני הדין הקשה. אבל הקדוש ברוך הוא שהוא אבא שלנו, לפני שהוא מלך, כמו שאנחנו אומרים, אבינו מלכנו, אם הוא אבא שלנו לפני שהוא מלך, האבא גילה לנו שישנו דבר אחד שיכול לעמוד לזכות לעם ישראל, ובאמצעותו יכולים לעמוד במידת הדין. מה זה? זה השופר. לכן בתקיעת שופר כתוב בפסוק, עלה אלוקים בתרועה, בשעה שמתחילים לתקוע זה מידת הדין. הוויה בכל שופר, אחרי שנמצא כל שופר, הקדוש ברוך הוא דן אותנו במידת הרחמים. זה גילוי שהקדוש ברוך הוא גילה לנו את הכוח של שופר. זה מה שכתוב בפסוק, ואנחנו אומרים את המזמור הזה לפני תקיעת שופר, למנצח לבני קורח מזמור. לכן נאמר שם, עלה אלוקים בתרועה, הקדוש ברוך הוא מתחיל במידת הדין, ולאחר מכן מצרף לזה את מידת הרחמים. אלה הדברים שיש לנו בדברי רבותינו. מה מונח בשופר? אין לנו הסבר. אין הסבר מה מונח בשופר. כמו שחז"ל שואלים בגמרא בראש השנה, רבי יצחק אמר, למה תוקים בראש השנה? אומרת הגמרא, למה תוקים?
רחמנה אמר תיקו. מה אתה שואל למה תוקים? למה לוקטים ארבע מינים? הקדוש ברוך הוא אמר לקחת ארבע מינים. למה תוקים? רחמנה אמר תיקו, הקדוש ברוך הוא אמר לתקוע. זה מה שאנחנו עושים. אין לזה הסבר, אנחנו לא מבינים למה. ראיתי שמביאים בשם הנוידה ביודה, לא יודע מה המקור של זה, אבל ראיתי מישהו מצטט נוידה ביודה. הנוידה ביודה פעם נתן דרשה לפני סליחות, ואמר, הוא אמר כך, רבותיי, כולם לפני תקיעת שופר, הוא נתן דרשה, הוא אמר להם, רבותיי, אני רוצה לומר לכם, תדעו לכם שתקיעת שופר זה רחמונה אומר תיקו, אנחנו תוקעים בשופר, כי הקדוש ברוך הוא אמר לתקוע, כל הסיבות וכל הטעמים, וכל מה שאתם מכירים, הכל נחמד מאוד. אבל הסיבה שאנחנו תוקעים בשופר, אתה יודע למה זה? כי רחמונה אומר תיקו, הקדוש ברוך הוא אמר לתקוע בשופר, זאת הסיבה. הוא הביא על זה פסוק, תקעו בחודש שופר, הקדוש ברוך הוא ציווה לתקוע בראש השנה בשופר. למה? בכסל ליום חגנו. אבל למה בכסל ליום חגנו? כי חוק לישראל הוא. לעם ישראל זה חוק, אין הסבר. כי הקדוש ברוך הוא אמר לתקוע בשופר, כי חוק לישראל הוא. מה, אין לזה סיבה? סתם הקדוש ברוך הוא אמר לתקוע לו בשופר? אומר, לא, יש סיבה. את הסיבה יודע רק הקדוש ברוך הוא. משפט לאלוקי יעקב. הקדוש ברוך הוא יודע את הסיבה. משפט הכוונה זה מערכת משפט. זה הקדוש ברוך הוא יודע. עבורנו, למה תוקים? רחמנה אמר תיקו, כי חוק, חוק הוא לישראל, לא יותר מזה. נפלא ביותר. אבל אנחנו יודעים שתקיעת שופר יש בה כוח, הוא כוח עצום, שמעביר את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים. זה מה שהם למדים אותה רבותינו. מסופר שרב לוי יצחק מברדיצ'וב פעם רצה לבחור לעצמו בעל תוקע, אז באו כל מיני מועמדים, אבל הוא לא בדק אותם קודם כל בתקיעות, קודם כל בדק אותם מה הם מכוונים. כל אחד, הוא אמר לו שהוא מתכוון כזה, ככה וככה, בא אחד, אמר לו, מה אתה מכוון? הוא אומר, אני אומר לקדוש ברוך הוא ככה. אני בא לתקוע, אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא יודע למה אני תוקע. אני תוקע כי אתה אמרת. אתה אמרת, ואני תוקע בגלל שאתה אמרת. ואני אומר לקדוש ברוך הוא, כמו שאני תוקע כי אתה אמרת, אני אבקש ממך בקשה. אתה עשה גם מה שאני אומר. ואני צריך שידוך לבת שלי, ואני צריך שידוך טוב, ושיהיה לו גם לדוניה. אז הוא אומר, זה רחמונה אומר תיקו, אומר תיקו, אתה עושה, אני עושה מה שאתה אומר, ואתה, אני מבקש ממך, אמונו שם, תעשה מה שאני אומר. אמר לוי יצחק מברדיצ'וב, זו הכוונה הכי חזקה ששמעתי מכל הבעלי תוקים, אומר, בוא, אתה תהיה הבעל תוקע. מסופר שהבעל שם טוב, זכותו תגן עלינו, הבעל שם טוב, היה לו תלמיד טוב, קראו לו רב לייב קיציס, כך קראו לו, לתלמיד של הבעל שם טוב, הוא בחר בו להיות תוקע. יש ספר שנקרא בשם קרניים. בספר הזה יש כוונות התקיעות, כוונות התקיעות. אני אומר לכם, עברתי פעם על הספר הזה, ומי שתוקע לקיע הכוונות האלה, אני לא יודע אם נשאר לו אוויר. למה? מה צריך לכוון בתקיעה הראשונה, ואחרי זה בשברים, ואחרי זה בתקיעה, אתה צריך לדפדף 5-6 דפים. 5-6 דפים לדמם, אתה טו... אז צריך אחר כך לעשות שיעור של השבורים, בשיעור של התקיע, אתה לא יכול לעשות תקיעה אחת ארוכה והשבורה, אתה שואל טו טו טו, אתה צריך לעשות אותו קצר, איך יכול להיות אותו, זה לא מסתדר. בקיצור, לא יודע איך מכוונים שם, אבל ראיתי שם כוונות מאוד יפות, ספר שלם, איך אמר פעם מישהו, שתדע שיש דבר כזה, גם טוב, תוכל לקיים, לא תוכל לקיים, גם טוב, שיש דבר כזה, טוב. אז רב לייב קיציס ישב עם הבעל שם טוב, והוא לימד אותו את כל מה צריך לכוון בכל תקיעת שופר. יש אנשים גדולים שיודעים מה צריך לכוון. אנחנו עושים פשוטם של דברים, רחמונה אומר תיקו. אנחנו לא יודעים אם זה יללה, יבבה, עושים גם זה וגם זה, הכל בסדר גמור. אבל מה הכוונות? ספר כוונות, ספר קרניים, תסתכלו שם, מה מכוונים שם, דברים יפים מאוד. בקיצור, ישב עם רב לייב קיציס, כך קראתי פעם באיזה ספר, ישב ולימד אותו את כל הכוונות של תקיעת שופר. ישב ולימד אותו, והוא ישב עם עת וכתב שבורים כמה, ככה, שבורים בצרה ככה, וכתב את הכל כוונות, מה מכוונים, איזה שמות, איזה כוונות, איזה ייחודים, כתב את כל השבורים, כתב את כל התקיע שופר, זה מיושב, ואחרי זה עבר למעומד. בקיצור, לפני התקיע שופר, הוא שם על הבמה את השופר, ושם שם את השקית עם כמה שופרות, אתם יודעים, כל בעל תוקע, מביא איתו שם 2-3 רזרבה, ושם שם את המגבת שלו, ואת הקיצור, שם את הכל, הניח את זה, בתוך התיק הוא שם גם את הכוונות של תקיעת שופר. כשהוא יצא, בא הבעל שם טוב, הוציא מהשקית את הכוונות ושם את זה בכיס שלו, של הבעל שם טוב. הוא חוזר, אחרי שטבל במקווה, הוא מוכן לתקוע בשופר, הוא מתעטף בתלית, מתחיל להגיד את הרצון של התוקע, הוא מחפש בתוכו את הכוונות, מחפש לא מוצא את זה, הוא חשב נכנס באיזה חור של שופר,
לא מוצא, אולי נפל הרצפה, לא מוצא. הוא נשבר לחתיכות, הוא אומר, שבועיים אנחנו עובדים על הכוונות, עכשיו על החדף. שהוא ברך אשר קידשנו מצוותיו וציוונו, ואמר שהחיינו, הוא פרץ בבכי. הוא לא עמד בזה, הוא אומר. כל הזמן התאמנתי על השמות, ועכשיו אין לי את הדף הזה, הוא אומר, אוי ווי, מה שיהיה עכשיו, מה הבעל שם טוב? בקיצור, הוא פרץ בבכי, הוא לא עמד בזה. בכה, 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 עד שהוא נרגע, תפס את עצמו וחזר לתקוע. בסוף התפילה שאל אותו הבעל שם טוב, מה בכית? הוא אומר, מה זה מה בכיתי? היה דפים שעבדנו עליהם שבועיים, ואין את הדפים האלה, מה, כבר לא כיוונתי שום דבר. אמר בעל שם טוב, מה רצית לכוון? אומר, כל מה שלמדנו, אומר, תשמע, מה שעשיתי לך, לקחתי לך את הדפים. נתת לך ללמוד אותם, הכל בסדר גמור. אבל אתה יודע מה אני רוצה? רציתי שאתה תשבר ככה, שיהיה לב נשבר ונתקה, אלוקים לטיב זה. זה רחמון עומר תיקו. אני רוצה לב שבור, זה מה שאני רוצה. אז בואו רוצה שנתקע לפניו, כמו שנקרא, יללה ויבבה, זה מה שקודם בואו רוצה, זה הוידו שלנו, רחמון עומר תיקו. אז אין לנו סיבה. אומרת הגמרא, אז למה הם תוקעים בשויפור של העיל? עומר אבי צחוק, עומר הקודש ברוך הוא, תיקו לפוני בשויפור של העיל, כדי שאזכור לכם עקידת יצחק בן אברהם, ומעני אני עליכם, כאילו עקדתם עצמכם לפניי. אז זה שויפור של העיל, כך מופיע. רבותיי, מבריאת העולם, עד שנת 2085 לבריאת העולם, לא נשמע מילה שופר בבריאה. אין כזה דבר. הפסוק הזה, שופר, נשמע פעם ראשונה בבריאה, על פי מה שכתוב במדרשי חז"ל, פעם ראשונה שזה נאמר בשעת העקידה. שם זה נאמר. איפה זה? היו כלים כבר קודם. אחד קראו לו יובל, אומרת הגמרא, הוא היה אבי כל תופס כינור ועוגב. אז כינור ועוגב היה. היה גם תופים היה. אחד הבנים של קטורה קראו לו בשם יוקשן. הוא היה מקיש על תופים, כך כותב רש"י. זמרן הוא היה זמר. אז מה יש לנו? זמר יש, תופים יש, כינור יש, נבל יש. זה הכלים שיש לנו, אין לנו משהו אחר. איפה שמעו פעם ראשונה את המילה שופר? כתוב בחז"ל הקדושים במדרש תנחומא ורבה, בפרשה סעקדה. לאחר שאברהם אבינו עקד את יצחק בנו, והקדוש ברוך הוא אמר לו, אז תשלח ידך אל הנער, ועלתה אז לא מאומה. אומרים חז"ל, עומר הקדוש ברוך הוא, עומר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא. כשם שהיה בלבי מה להשיבך, יכלתי לשאול אותך שאלה, אומר אברהם אבינו, ולומר לך, אתמול אמרת לי כי ביצחק יקרא לך זרה, היום אתה אומר לי עליה ולעולה? אתמול אמרת לי ככה, היום אתה אומר לי ככה? וכבשתי את יצרי, ולא אשיב אותיך, לא אמרתי לך שום דבר. כך כשיהיו בניו של יצחק חוטאים ונכנסים לצרה, תנזכר להם עקדת יצחק, ותחשב לפניך כאילו אפרות צבור על גבי המזבח, ותסלח להם ותבדה מצרתם. עד כאן הדברים שמופיע במדרש תנחומה בפרשת ויירו, עוד חב ג' אומר לה הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ענה לו על הדברים של אברהם. אתה אמרת את שלך ואני אומר את שלי. אחרי שאמרת את שלך, עכשיו אני אענה לך תשובה. עתידים בניו של יצחק לחטוא לפניי, ואני דן אותם בראש השנה, אם יהיו מבקשים שיחפש להם זכות ואזכור להם עקדת יצחק, יותוקים לפוהני בשופר של זה. אומר לה הקדוש ברוך הוא, תגיד להם שיתקעו אליי בשופר של זה. אומר לו אברהם, מהו שופר? מה זה שופר של זה? איזה שופר? מה זה המילה הזאת שופר? לא מכיר את זה בכלל. אומר לו הקדוש ברוך הוא, חזור לאחוריך, בבקשה תסתובב אחורנית. מיד וישא אברהם את עיניו, וירא, והנה איל אחר נאחז בסבך בקרניו. אומר המדרש, וזהו אחד מהדברים שנבראו בערב שבת בין השמשות. מה נברא בערב שבת בין השמשות? אחד הדברים, אילו של יצחק. אומר, זה נברא בערב שבת בין השמשות. אומר לה הקדוש ברוך הוא, אתה רואה? עין אחד בסבך בקרניו, יותוקים לפניי בקרן העיל הזה, ואושיעם ואבדה מאבונותיהם. אני אושיע אותם ואני אבדה מאבונות שלהם. עד כאן הדברים שמופיע במדרש תנחומה. ברבה, בראשית רבה פרשה נ"ו, וישא אברהם את עיניו, וירא, והנה העיל אחר נאחז בסבך בקרניו. מהו אחר? עומר רב יהודן, אחר כל המעשים האלה, ישראל נאחזים בעבירות ומסתבכים בצרות, וסופם להיגאל בקרנו של עיל, שנאמר, והשם אלוקים בשופר יתקע. עומר רבי סימון, אחר כל הדורות ישראל נאחזים בעבירות ומסתבכים בצרות, וסופם להיגאל בקרנו של עיל. הדאוד הכתיב, והשם אלוקים בשופר יתקע. אמר רב חנינא בר יצחק, כל ימות השנה ישראל נאחזים בעבירות ומסתבכים בצרות, ובראש השנה הם באים ונותנים שופר ותוקים בו, ונזכרים לפני הקדוש ברוך הוא, והוא מוחה להם,
וסופם להיגאל בשופר של ליל, שנאמר, והשם אלוקים בשופר יתקע. פירוש הדבר, שהשופר הזה נולד בעולם בשנת 2085. מתי שאברהם הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, תסתכל בבקשה אחורנית, אתה רואה את החיל העיל נאחד בספר בקרנב, יתקעו לפניי בקרן הזאת, יתקעו לפניי בשופר, ואני עובר, המהות של זה, אני מחל להם אבונותיהם של ישראל. זאת אומרת שעד עקדת יצחק לא שמענו שום כלי שנברא בעולם. לא כלי אחר, שמענו רק כינור ונבל, שום כלי נשיפה לא שמענו. לא חצוצרה ולא חליל ולא סקסופון ולא בריטון, שום כלי נשיפה. הפעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא חשף כלי שהוא נקרא שופר, צריכים להוציא את הזכות שבתוכו ותוקעים בו, זה נקרא שופר. אם יתקעו בו בראש השנה, רק אומר הקדוש ברוך הוא, אני מוחה להם אבונותיהם של ישראל. אלה הדברים שכתובים כאן. באים חז"ל, בויהי קרא בפרשה כ"ט, ומביאים פסוק בתהילים, עלה אלוקים בתרועה הוויה בקול שופר. כך אנחנו אומרים, ולמנצח לבני קורח מזמור. עלה אלוקים בתרועה הוויה בקול שופר. מתי זה נעשה? בראש השנה. בשעה שאנחנו תוקעים בשופר, עלה אלוקים, הוא מתחיל במידת הדין, ואחרי זה במידת הרחמים. אלה הדברים שאומר המדרש. ובשעה שישראל נוטלים את שופרותיהם ותוקעים לפני הקדוש ברוך הוא, עומד מכיסא דין ויושב בכיסא רחמים. דכתיב, השם בכל שופר, הוא מתמלא עליהם רחמים ומרחם עליהם. ומה הוא עושה? זה הופך עליהם מידת הדין לרחמים. ומתי? בחודש השביעי. באחד לחודש השביעי, ראש השנה, הקדוש ברוך הוא הופך את מידת הדין למידת הרחמים על ידי השופר. שואל המדרש, ויהי קורא בפרשה כ"ט, פרשה סמור, אומר רב יושיעה, כתיב אשרי העם יודעי תרועה, השם באור פניך יהלכון. וכי אין אומות העולם יודעים להריע? מה פירוש הדבר? אשרי העם יודעי תרועה. אם תיקח שופר ותיתן אותו לאיזה סיני, הוא לא יודע לתקוע. מה זה אשרי העם יודעי תרועה? כל אחד שאתה מלמד אותו איך תוקעים בשופר, הוא יודע לתקוע בשופר. מה הסיפור הגדול? אומרת הגמרא, זה לא, זה בסך הכל חוכמה, אומרת הגמרא. אתה מלמד מישהו איך תוקעים, אז הוא לומד לאט לאט לתקוע, יותר טוב, פחות טוב, אבל כולם יודעים לתקוע. שואל המדרש, מה זה אשרי העם יודעי תרועה? וכי אומות העולם אין להם קרנות, וכי אומות העולם אין להם בוקינוס. מה קרה? מה אתה מתלהב מאשרי העם? קם לאומות העולם. יש חליל, ויש קרן, ויש סקסופון, ויש קלרינט, כל הכלים האלה יש להם. ואמרת אשרי העם יודעי תרועה, כביכול רק לעם ישראל יש את היכולת לתקוע בשופר, מה מונח בזה? אומר המדרש, אשרי העם שיודעים לפתות את בורם בתרועה, רק עם ישראל. לא שלא יודעים לתקוע, אבל מה שמונח מאחורי זה, הפה שתוקע הוא המהות, לא מי שתוקע. לא התקיעת שופר יוצרת את הרחמים. מי שנמצא מאחורי התקיעת שופר, העם ישראל שנמצא מאחורה, הוא יש לו כוח לפתות את בורם, או גרסה אחרת, לרצות את בורם בתרועה. זה הכוח שיש לעם ישראל. ועל ידי זה שעם ישראל תוקעים בשופר, גורמים לכך שהקדוש ברוך הוא עובר מכיסא דין לכיסא רחמים. אלה הדברים שיש לנו. ולכן, היות רק התקיעת שופר שבאה על ידי ישראל פועלת את פעולתה, לכן גם נאמר, כי אתה שומע כל שופר ומאזין תרועה ואין דומה לך. רק הקדוש ברוך הוא ששומע תפילה כזאת מיהודי, תקיעת שופר מיהודי, כי אתה שומע כל שופר ומאזין תרועה, זה אין דומה לך. כי אינו דומה התקיעת שופר שבאה מגוי ובאה מיהודי, ואין דומה לך. ההתייחסות של, של, של יהודי שתוקע בשופר, שמעביר את הקדוש ברוך הוא מהנהגה של דין להנהגה של רחמים, אין דומה לך בזה. זו הנהגה מיוחדת שיש לעם ישראל בשופר. עד כאן הדברים שנאמרו בדברי רבותינו. לאחר שהקדמנו את ההקדמה הזאת, נוכל בעזרת השם ללכת אל ראש השנה. נקודה נוספת, אומרים חז"ל, שלא תוקעים בשופר של פרה. לא תוקעים, כל השופרות כשרים, אומרת המשנה, חוץ משל פרה. למה? אומרת הגמרא, קרן של פרה, קרן איקרי, שופר לא איקרי. כמו שנאמר, בכור שורו הדר לו, וקרני ראם קרניו. הוא לא נקרא שופר, הוא נקרא קרן. חוץ מזה, אומרת הגמרא, לא תוקעים בשופר שנעשה מקרן, בגלל שזה מזכיר את חטא העגל, ואין קטגור נעשה סנגור. אז יש לנו כאן שתי סיבות. א', הוא לא נקרא קרן, וגם אם הוא היה נקרא קרן, לא תוקעים בו, הוא, לא, הוא נקרא שופר, לא נקרא שופר, הקרן, וגם היה נקרא שופר, לא תוקעים בו, כי הוא מזכיר את חטא העגל. נו, שואלת הגמרא, אם אתה אומר שזה מזכיר את חטא העגל, זה שאתה תוקע בשופר, אז איך מותר לכהן גדול ללכת עם בגדי זהב באזרה? בגדי זהב גם מזכירים את חטא העגל, הרי העגל נעשה מזהב.
אומרת הגמרא, באמת בעזרה הוא יכול ללכת, אבל בקודש הקודשים הוא לא יכול ללכת. שם הוא מוריד את בגדי הזהב, הוא נכנס בבגדי לבן. שואלת הגמרא, אז שיהיה אפשר לתקוע, מה זה קשור? תקיעת שופר זה לא כניסה לקודש הקודשים. אומרת הגמרא, כן, שאדם תוקע בשופר, כלפנים, אומרת הגמרא, כבדל זיכרונו, כלפנים דמי. אדם שתוקע בשופר, היות וזה בא לזיכרון, ונזכרתם לפני השם אלוקיכם, כמוהו כלפנים דמי. פירוש דבר שבשעת תקיעת שופר, כולנו נכנסים לפני הקדוש ברוך הוא. זה מה שנעשה בתקיעת שופר. אם ככה, כולנו יודעים מה שכותב הריב"א, והבאנו אותו כבר כמה פעמים, שאסור לכהן גדול לקחת אישה אלמנה רק בתולה, והוא אישה בבתולי העיקר, כך אומרת התורה בפרשת אמור. למה הוא אישה בבתולי העיקר? אומר הריב"א, כי יש חשש שאם הוא נכנס לקודש הקודשים, שמא נתן עיניו באישה מסוימת והתפלל על בעלה שימות, וכך יוכל להתחתן איתה. אומר הריב"א, אמר קדוש ברוך הוא, אל תכוון על אף אחד, והוא אישה בבתולי העיקר, בחיים לא תוכל להתחתן איתה. אלה הדברים שאומר הריב"א. אם ככה שאתה רואה שכל בקשה שמבקשים בקודש הקודשים היא מתקבלת, ולכן כתוב בחז"ל שהכהן הגדול לא נתנו לו להאריך בתפילה. למה? שמא מה? שמא יבעיט את עם ישראל. עם ישראל מפחדים. מי יודע מה קרה לו? כבר לא יוצא החוצה כבר שעתיים, אולי הוא מת, אז עם ישראל בלחץ. לכן נתנו לו, תקנו לו תפילה קצרה, אבל פי שכמה טוב היה, והוא נשאר שם ומזכיר את כל החולים ואל כל מעוקבי השידוכים, היה מזכיר את הכל, וכולם היו בעורתת השם נושאים ברגע אחד. כמה זה היה טוב? לא עושים את זה כדי לא להביט את ישראל. רבותיי, יוצא שבשעת תקיעת שופר, שאנחנו נמצאים לפני ולפנים, כמו שהכהן גדול כל בקשה שהוא מבקש, הוא מתקבלת, שאנחנו נכנסים לפני ולפנים, כל בקשה שמבקשים היא מתקבלת. וזה הזמן של תקיעת שופר, זה הזמן. אמנם לא לדבר, כי אסור לדבר, אבל לערער בליבו. ריבונו של עולם, אתה מלך, אתה יכול, אתה אבא, אתה רוצה, ולחבר את שני הדברים האלה. אבא רוצה לתת, אבל לא תמיד יכול לתת. מלך יכול לתת, אבל לא תמיד רוצה לתת. אבינו מלכנו, אתה שניהם ביחד. אתה אבא ואתה רוצה לתת, ואתה מלך ואתה יכול לתת. אז בבקשה, אבינו מלכנו, תעשה את הפעולה הזאת. אלה הדברים שנאמרו כאן בעבודה שיש לנו בראש השנה. אם אלה הדברים, אני רוצה ברשותכם להיכנס אחר כל ההקדמה הזאת. אנחנו רק רוצים לעמוד על עוד נקודה אחת נפלאה, גם היא מדברי היערות דבש, הפעם בחלק א' דרוש י' ד'. היערות דבש מאוד מאוד תוקף את אלה שמעכבים את תפילת שחרית ומגיעים למושב בשעות מאוחרות. הוא אומר, אם אדם היה יודע מה נעשה בשמיים כל זמן שלא תוקעים בשופר באותו בית כנסת, הוא לא היה מתעכב. רק אנחנו לא יודעים. נראה לנו כאן אווירה פסטורלית, אין לאדם מושג מה נעשה בעולמות העליונים כל זמן שלא תקעו בשופר באותו בית כנסת. ולכן הוא נוזף באלה שמושכים בשירים ופיוטים ומחירות של, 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 של העליות. אתה רוצה למכור עליות? בבקשה, בערב החג אמרת אחות קטנה, תפילותי האורחה, כולם נמצאים בליל ראש השנה, תמכור בבקשה. כהן ולוי וישראל ופתיחה וסגירה והגבהה ומפטיר, תמכור הכל ברוך השם, יש לך השנה זה שבת, יש לך שיבו קרויים, אתה יכול למכור את זה במחירים מפולפלים והכל בסדר, הפטרת חנה. זה סגולה לאישה שלא ילדה, ויש ברוך השם דברים נפלאים, ופתיחת ארון ולדוד מזמור, דברים נפלאים אתה יכול למכור, ועכשיו יש חצי שעה הפסקה, לפני כניסת החג, אמרת תכלה שנה וקהילותיה, תחל שנה וברכותיה, יאללה תתחיל עכשיו למכור בעזרת השם ותבוא לך הברכה. למה לעשות את זה בבוקר? המחירות האלה לוקחים חצי שעה. חצי שעה לוקחים המחירות האלה, לא חבל על הזמן? בינתיים תתקע בשופר, כותב היערות דבש, חלק א' דרוש י' ד'. עמדו נא וראו מה נורא יום השם, אשר תלעט אש סביבה ועד תקיעת שופר, אלפי אלפים פרסאות גחלי אש בוערות, וזאת אפילו מלאכי השרת, אחזתן רע. לבל יוקדו בגחלי אש השם, כי באש השם נשפט. גם הם מפחדים מהאש, כי הקדוש ברוך הוא יושב באש. ולכן בקהילות פולין אומרים שחרית בפיוט, והחיות בוערות אש. יש פיוט שאומרים אותו שהוא מסתיים תמיד במילה אש. כי אפשר לשער גודל האש עד שבא השופר, ואז התקיעה מורה רוח של חסד למעלה, ובא רוח ומפזר את האש, ויזלו מי חסד, ולכן מלאכי השרת מצפים לשופר, ואומרים אשרי העם יודעי תרועה, ולכן אין להאריך בשחרית ראש השנה בשום דבר עד השופר. כי איך ייתכן למעלה האש בוערת, ואנו נעמוד למטה ונבלה את הזמן,
בשירים וניקודים של שטות. למטה שרים שירים. בם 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 בם. מה אתה שר? הוא אומר, תתקדם לשופר, שהוא תן לו לשיר. הוא יודע לשיר יותר טוב ממך. תן לו לשיר. זה מה שהוא אומר. ולכן הם ניגונים של שטות מן החזנים, והלוואי שלא יהיו משוררים שירים שנלקחו מבית האופרה. כך הוא כותב. לוקחים שירות מכל מיני מקומות ושרים אותם. ומזמרים אותו לשיר למלך עליון שנתייסד לכבוד המקום, המלך בכבודו. וכל רגע שלא תוקים בשופר יש הזק שאינם ממהרים בשופר. דברי היערות ואש שהיום יום הדילול הדילי. רבותיי, היערות ואש באחד המקומות מביא שבלעם הוזמן לבוא לקלל את ישראל איזה בלק בראש השנה. הוא אמר לך, ערה לי יעקב, ערה ראשי תיבות א' ראש השנה. הזמין אותו לבוא לקלל בראש השנה. הוא מכסה לקלל, כותב היערות ואש, 10 ימים הוא ניסה לקלל בלי הפסקה, ולא הלך לו. הוא מנסה להבין למה לא הולך לו, מה עקוב לא כבועל, ומה אזום לא זעם השם. אני מחכה ולא הולך, אומר, אתה יודע למה לא הולך? לא הביט אבן ביעקב ולא ראה מל בישראל, אתה יודע למה לא? השם אלוקיו עמו, למה? הוא תרועת מלך בוי. הקדוש ברוך הוא שמע את התרועה של עם ישראל, עבר לכיסא רחמים, עכשיו כבר לא הולך שום דבר, הזמין אותו לבוא לקלל, ולא עלה בידו. ולכן כולנו בעזרת השם יודעים שהתקיעת שופר לא רק שהקדוש ברוך הוא עובר לכיסא רחמים, גם אנחנו, כמו שאומרת הגמרא, שאנחנו תוקעים ומרעים כשהם יושבים ותוקעים ומרעים כשהם עומדים, כדי לערבב את השטן, אומר רש"י, שהוא שומע שישראל מחבבים את המצוות, מסתלמים טענותיו. הוא אומר, תראה מה זה, כמה עם ישראל עוד פעם תוקע, עוד פעם תוקע. הוא לא יודע מה זה תרועה, אז הוא עושה יבבה ויללה ושניהם ביחד, וזה עצמו סותם את טענותיו של השטן. אלה דברי רש"י. לאחר ההקדמה הזאת, רבותיי, הגענו לשנת תשפ"ד. השנה, ראש השנה חל בשבת. אין לנו יום תרועו, יש לנו זיכרון תרועו. רק מזכירים את התרועה ולא תוקעים בשבת, לא תוקעים בשבת. רבותיי, אם זה זיכרון תרועה ולא יום תרועה, כמו שחז"ל אומרים בגמרא שם, בדף כ"ט, כתוב אחד אומר שבתון זיכרון תרועה, וכתוב אחד אומר יום תרועה יהיה לכם, לא קשיא, כאן ביום טוב שחל להיות בשבת, כאן ביום טוב שחל להיות בחול. אז היום טוב חל להיות בשבת, זה זיכרון תרועה ולא יום תרועה. נו, רבותיי, יוצא שאנחנו לא תוקעים בשופר. ולמה לא תוקעים בשופר? הרי זה לא מלוכה, אומרת הגמרא. אומרת הגמרא, תקיע שופר היא חוכמו, ואין המלוכו, כך אומרת הגמרא, זה חוכמה ולא מלאכה, אז למה לא תוקעים בשופר? אלא אומרה ומדאורייתא, מישרא שרעי, מדאורייתא מותר לתקוע בשופר. הקדוש ברוך הוא אמר יום תרועה גם בשופר. כולנו יודעים שבבית המקדש תוקעים גם בשבת, במקום שיש סנהדרין תוקעים גם בשבת. ורבונון, ודגוזו בי רבנן גזרו, מה? כדרובד, דאומר רובד, הכל חייבים בתקיעת שופר, ואין הכל בקיאים בתקיעת שופר. גזרה, שמא יתלנו בידו, וילך אצל הבקי ללמוד, ויעברנו 400 ברשות הרבים. והיינו תמה דלולב, והיינו תמה דמגילה, לא רק ביטלו תקיעת שופר, גם לולב. אם יוצא שבת בראש השנה, יוצא אותו דבר גם סוכות בשבת, אז גם בסוכות לא נותנים את השופר, את ארבעת המינים. ואותו דבר גם אין מגילת אסתר, בפורים המשולש, אין מגילת אסתר בשבת. למה? כשיש חשש, אותו דבר, שמעבירנו דלת אמות. עד כאן הדברים. יוצא שבראש השנה שחל בשבת אין תקיעת שופר, כי השטה, כי יש לנו זיכרון תרועה ולא יום תרועה. וכאן הבן שואל שאלה פשוטה, אומרת הגמרא במסכת ראש השנה בדף ט"ז עמוד ב', אומר רבי יצחוק, אומר רבי יצחוק, רוב הממרות שיש לנו סביב שופר קשור לרבי יצחוק. למה? כי שופר זה נגד יצחוק אבינו. אז רוב הממרות אמר אותם יצחק, רבי יצחק, רבי יצחק, אומר רבי יצחוק, כל שנה שאין תוקעים לה בתחילתה, מרים לה בסופה. כל שנה שלא תקעו ביום הראשון של ראש השנה, תהיינה צרות גדולות בסוף השנה. מרים לה בסופה, לא פחות ולא יותר. כך אומרת הגמרא, מהי טעמה? מה הסיבה? דלא יערב שטן, אין מה שיערבב את השטן. אמרת שהשטן מתבהל, ועל זה שהוא שומע תקיעות ומיושב, תקיעות ומעומד, והקדוש ברוך הוא עובר מכיסא דין לכיסא רחמים, מה אתה עושה עכשיו שאין לך שופר? אם אין לך שופר, יש סכנה גדולה. בא תוספות שם במקום, ואומר, תדע לך, שהסיבה הזאת לא אמורה רק אם תתיילד אונסה, רק אם היה אונס. מה קרה? הוא בא לתקוע בשופר, נפל השופר, אומר, איי, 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 כאן במקום הזה תהיינה צרות גדולות. אבל אם זה לא אונס, אם חכמים תקנו את התקנה, אז אין עם זה בעיה. כך אומר הבהג
בעל הלכות גדולות שם בתוספות במקום. מה הסבר בבהג, מה מונח בבהג, לא ניכנס כרגע. אומר הבהג, רק אם זה חל בשבת, אין בעיה. אבל כי על הדונסה יש בעיה, לזה התכוון. טוב, נפלא ביותר. בא בן איש חי בשו"ת תורה לשמה, שאלה תף למדווה, ושואל שאלה. בזמן הזה, כשחל ראש השנה בשבת, דאין תוקים משום גזרה, השם יעבירנו ד' אמות ברשות הרבים. וכן הדין, כשחל יום ראשון לסוכות בשבת, שאין נותנים לולב. אף על פי שהוא מצוות עשה מן התורה, איך משום גזרה, דשמא יעבירנו ד' אמות ברשות הרבים, יבטלו חז"ל מצוות עשה מן התורה, והלא אין ודאי נדחה משום ספק. זה ספק שמא מישהו יטעול. אבל הוודאי אנחנו מחווים על מצוות שופר, יום תרועה. ובעלמא אמרינן, אתי עשה ודחה לא תעשה, בא עשה ודוחה לא תעשה. וכאן העשה נדחה מפני ספק לא תעשה, דילמא יעבירנו, חשש אולי מישהו יעביר. בשביל זה מבטלים כמה עשרות מיליוני תקיעות שופר, שבכל אתר ואתר בעולם כולו יתקיעו בשופר, השנה לא תוקעים. למה? יש חשש שמא יעבירנו. בית המקדש, תקעו בשופר, גם בשבת, במקום שיש סנהדרין, תקעו בשופר. שואל הספר, בן איש חי, אומר, אני לא מבין, מה מונח כאן? ועוד רצינו לידע, מאחר, ועל ידי מצוות עשה של תקיעת שופר, נעשה הנסירה ונתקן הפנימיות. הנסירה זה דברים שקשורים לעולם הקבלה. אם ככה הוא שואל, כשחל ראש השנה בשבת, במה נתקן? מה אנחנו עושים? איך אנחנו מתקנים את הנסירה? ונעשה כל הדברים הנעשים על ידי תקיעה. איך כל זה נעשה כשאין לך תקיעת שופר? חוץ מזה, וכן לולב, שהוא המשכת החסדים, על ידי לולב כתוב בארי הקדוש, מושכים את החסדים, דבר יום ביומו, מה יהיה בהמשכת החסדים כאשר א', דרך חג הסוכות, חל בשבת, גם שם לא מולכים לולב. ככה הוא שואל, אז מה, איך אתה מתקן את החסדים ואת הנסירה? כך שואל הספר תורה לשמה של הבן איש חי. יפה מאוד. בא, הוא עונה שם תשובה, אולי בהמשך נראה אותה. בא משך חוכמה, בפרשס אמור, על הפסוק שמופיע שם, זיכרו אינטרואה, ושואל שאלה, הרי תוספות אומר שמה, אומר הבהג, מתי שנה שלא תוקעים בה בשופר, בתחילתה מרים לה בסופה, זה רק באונס. אבל בשעה שחכמים ביטלו שופר, אז זה אתה לא אומר כל שנה שהם מרים לה בתחילתה, תוקעים לה בתחילתה, מרים לה בסופה. אם ככה שואל המשך חוכמה, שאלה מאוד יפה. כולנו מכירים אמרות של חז"ל, חשב אדם לעשות מצווה ולא עשה, ונאנס ולא עשה, מעלה עליו, כתוב, כאילו עשה, חשב אדם לעשות מצווה ונאנס ולא עשה, מעלה עליו כתוב, כאילו עשה, זה מה שכתוב. אם ככה הוא שואל, אני לא מבין, מה אתה אומר לי כאן? אדם מה? אתה אומר ששנה שלא תוקעים לה בתחילתה, מרים לה בסופה. מה אומר הבהג? זה רק עם מחמת אונס, אבל בשבת זה לא אונס, אלא חכמים קבוע, אז אין בעיה. שואל המשך חוכמה, ואם זה נעשה מחמת אונס, למה כן יש בעיה? במחמת, אם זה במזיד, אז מרים לה בסופה. אבל אם זה לא במזיד, אז אומר, אז מה אתה רוצה? למה אתה אומר מרים לה בסופה? אומר, אני לא מבין. למה הוא לא מבין? מסיבה פשוטה מאוד. כי הרי חז"ל אמרו, חשב אדם לעשות מצווה, ונאנס ולא עשה, אז מה עושים? אז מחשיב לו כאילו עשה, אז מה אתה אומר לו? שיהיה לו רע בסופו. כך שואל המשך חוכמה. ואומר המשך חוכמה, יסוד נפלא ביותר על עניין שופר. אומר המשך חוכמה, עניין תקיעת שופר שונה מכל מה שאנחנו מכירים בעניין המצוות, שיש לנו חשב אדם לעשות מצווה, מעליה כתוב כאילו עשה. כי תקיעת שופר הוא כמו מכפר ביום הכיפורים. וכיוון דלזיכרון עתי כלפנים דמי, כיות שזה בא לזיכרון, כאילו אתה נכנס לקודש הקודשים. ונמצא, החולה אם באונס לא ייקח מזור הרפואה, יתרפא? שואל המשך חוכמה. אתה, אני אומר לך, צריך לתקוע בשופר, מה עושה שופר? מעביר את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים. פירוש הדבר, שהוא הסנגור שמעביר את ההנהגה של דין להנהגה של רחמים. שואל המשך חוכמה, לא עלינו ולא על אף אחד מישראל, ישנם בני אדם שצורכים כדורים על כל צעד ושעל. יש להם כדור בשביל הלב, וכדור בשביל הלחץ דם, וכדור לסוכר, ואחד למלח, ואחד לסידן שלא יברח, ואחד לזה שלא ילך, ושהכסף של הלב ילך, שיהיה חזק, ברוך השם, שיהיה לו קרדילוג, שיעשה לו איזון של זה, וכאן שיהיה לו פוסית, וכאן יש לו זה. בקיצור, יש לו חבילה של 30 כדורים, שהוא לוקח כל יום, טק, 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 מכניס אותם אחד אחרי השני. מה קורה? שואל המשך חוכמה,
אדם אחד חשב לקחת 30 כדורים ונאנס ולא עשה. הוא הכין קופסה עם כדורים ושם את זה בכיס, אבל מה לעשות, במקום לקחת את החליפה של יום חול, הוא לקח את החליפה של שבת. הוא בא לקחת את הכדורים, ומה הוא רואה? הוא כבר נמצא עכשיו במטוס, הוא ממריא. עכשיו הוא אומר, רציתי לקחת את הכדורים, ולא לקחתי, אז מה עושים? חשבתי לעשות לקחת כדורים. כל החושב לעשות מצווה ונאנס ולא עשה, מעלה עליו הכתוב, כאילו בלה כדורים. שואל המשחור מתגיד, נראה לך שאם לא תיקח כדורים, אז הלב לא יקפוץ, הלחץ דם לא יקפוץ. לא לקחת את כדורים, אין מעלה עליו הכתוב כאילו לקחת כיוון שנאנסת. נאנסת, לא לקחת כדורים, המנוע עכשיו התבלבל, אחר כך צריך לייצב אותו בצורה כלשהי. אחד שלא לוקח שופר, לא יעזור לך שרחמה, אונס רחמה לפטרי. למה? כי השופר שתוקים בו הוא המעביר. מעלה עליו הכתוב לא עוזר כאן, אומר המשך חוכמה. זה כמו נטילת כדורים. אם ככה שואל המשך חוכמה, אם ככה יש לי שאלה אחרת. אם אתה אומר שלא עוזר, מעלה עליו הכתוב, אז מה אתה עושה בשבת? בשבת אתה אומר שלא צריך, למה? כך אומר הבעל. בשבת היות וחכמים תקנו, אז הכל בסדר. אומר, אני לא מבין. אם אתה אומר שבשופר צריך לתקוע בפועל, אז מה אתה אומר לי בשבת לא צריך את זה? למה יצא? לא לקחו כדורים. אם לא לקחו כדורים, אז גם בשבת לא עוזר לך. אז מה אתה אומר על השבת? ככה שואל המשך חוכמה על עצמו, ואומר תשובה יפה מאוד. אומר המשך חוכמה, דע לך, אין לך מושג מה הכוח שיש לשבת קודש. למה? מצוות שופר הוא לתקוע בשופר של העיל, כדי להזכיר זכות העקידה, שופר של העיל. כמו דאמרו בפרק כמה דה ראש השונה, דף תזיין. והתקיעה מכניס זכות לישראל, מה שנחלו מיצחק, למסור עצמם לחרפה ולמכה ולביזה בעבור שם השם יתברך. כי נקרא עליהם, זה זכות העקידה. שבניו עוקדים כל תאוותיהם והרגשותיהם ושאלות החיים על מוקד אהבת השם ותורתו. פירוש הדבר, שהקדוש ברוך הוא רואה מה זה עקידה, אנחנו נותנים את הכל למען הקדוש ברוך הוא. הנה ידוע, אומר המשך חוכמה, כי בני ישראל והשם יתברך כשני אוהבים נאמנים, הם זוג, ביחד אוהבים נאמנים, אשר כל אחד חושש על כבוד רעהו. הקדוש ברוך הוא חושש על כבודו של ישראל, וישראל חוששים לכבודו של הקדוש ברוך הוא. בתפילין שלנו כתוב שמה ישראל, ואהבת, והיה עם שמוע, הקדש. מה כתוב אצל הקדוש ברוך הוא? ומי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. בתפילין שלנו אנחנו משפחים את הקדוש ברוך הוא, שמה ישראל. בתפילין שלו מה כתוב? ומי גוי גדול? ומי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. והשם יתבורך אומר למוישה, נקום נקמת בני ישראל מת המדיינים. את מי? של עם ישראל. ומוישה רבינו מה אמר? לתת את נקמת השם במדיין. אנחנו דואגים לכבוד של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא דואג לכבוד שלנו. אותו דבר כתוב בספרים, שחג הפסח אנחנו קוראים לו בשם חג הפסח. למה? כי פסח השם על בתי בני ישראל במצרים, משבחים אותו, את מי הוא משבח אותנו. לכן בתורה זה נקרא בשם חג המצות, שמה? שלא הספיק בסקם של אבותינו להחמיד. כל אחד משבח את השני. כותב המשך חוכמה ודע לך, ולאחר שידוע לנו גודל התועלת ממצוות שופר, אין לנו מושג מה התקיעת שופר עושה, אשר אם יבוטל, אף באונס הסכנה גדולה. ובכל זאת אמרו ישראל, פן יבולה חלילה למצוות שבת, אשר מעיד על קדושת שמו יתברך, כי חידש עולמו מן העין הגמור, אימא, אומרים עם ישראל, יעבור עלינו מה שיהיה, העיקר שיתגדל שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. יקטרג השטן, ולא ייכנס תיכוננו להבינו שבשמיים לטובה. ואפילו לא יבולה לשבת, המילה קדושתו יתברך, פן יעבירנו ד' עמוד ברשות הרבים, ויתחלל שמו. כי לישראל מעט היחס מהשבת, כמו שביארתי במקום אחר, מתנה טובה יש לי בדין הזי. למה? כי השבת מתייחס אל יחס העולם בכלל להשם יתברך. מה הכוונה? אומר המשך חוכמה. בשבת אנחנו אומרים, ברוך אתה השם, מקדש השבת. מה אתה אומר בחגים? מקדש ישראל ביום הזיכרון, ביום מועדים. כמו שאתה מקדש, מקדש ישראל וראש החודשי, מקדש ישראל ביום הזיכרון. קודם כל מקדשים את עם ישראל, ואחרי זה מתקדש החג, אז אנחנו מקדשים אותו. אבל בשבת מי מקדש אותו? ברוך אתה השם, מקדש השבת, אז זה שבת היא שלו. מתנה טובה יש לי בבית נזי בשבת שמה. אומרים עם ישראל, ריבונו של עולם, יתגדל ויתקדש ממך הגדול, ועוקדים אנו את כל מה שנותן השופר למענך, רק שיהודי אחד לא יחלל את השבת. ולכן זה גופה, עקידת יצחק,
בזה שאתה מוכן לוותר על תקיעת שופר, יגיד השטן מה שהוא רוצה, ידבר השטן מה שהוא רוצה, אני רוצה דבר אחד. מה אני רוצה? שיתגדל שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, שהשבת הקדושה של הקדוש ברוך הוא לא תיפגע, שיהודי אחד יטלטל בשבת. אומר הקדוש ברוך הוא, אין לך עקדת יצחק יותר מזה, שבן אדם מוותר על הזכויות של השופר, ואת הביטול של היצר הרע והשטן שבא לקטרג, אומר ריבונו של עולם, לא אכפת לי שום דבר. מה אכפת לי? שיהודי אחד לא יחלל שבת. אין לך עקדה יותר גדולה מזו, ואין לך דבר שעוזר יותר מהדבר הזה בשבת. עד כאן הדברים הנפלאים שכותב המשך חוכמה בפרשה סמר. רבותיי, בא אדמור מקלויזנבורג בספרו שפע חיים, ואומר עוד מאוד יסוד מאוד מאוד יפה. הוא מביא דבר שנמצא במסורת, איפה מופיע המילה זיכרון. איפה מופיע זיכרון? איפה אנחנו מוצאים את המילה הזאת זיכרון? אומר המשך חוכמה, אומר האדמור מקלויזנבורג, משלוש מקומות, כותב, זיכרון תרועו, מתנו אחד, העניין של זיכרון תרועה, איפה מופיע? בפרשה סמור, מתנו זיכרון תרועה. מתנו עוד דבר, אין זיכרון לראשונים, בתחילת קהלת, פרק א', ואין לזיכרון לחכם עם הכסיל. לא הוא מביא, יש לנו כאן שלוש פעמים המילה זיכרון. אומר האדמור מקלויזנבורג, בואו ננסה לבאר את שלושת המקומות האלה, כמו שעושה בדרך כלל בעל הטורים. חז"ל אמרו שאין תוקים בראש השנה שחל להיות בשבת. ואמרו רבונו, מה איתם היו? שהכל חייבים בתקיעת שופר, ואין הכל בקיעים בתקיעת שופר. גזרה, שמה יתנו בידו, וילך אצל הבקי ללמוד. יעבירנו דלי למוד ברשות הרבים. והוא פלא, שואל האדמור השפע חיים. בשביל עם הארץ אחד, שבמקרה ירצה לזכוע ועלול להיכשל באיסור שבת, מבטלים כל הדת ישראל מצווה גדולה וחביבה כזו, עם כל התיקונים הנוראים שפועלים על ידי זה. על ידי זה שאדם אחד, מהו? עם הארץ שלא יודע שאסור לטלטל בשבת, בשביל זה מבטלים כל אחד על החשש הזה, אלא שחכמים התכוונו בתקנה זו, להמליץ יושר על כלל ישראל, שבזה נראה לאין כל, את גודל חשיבותם שבשביל חשש רחוק של אחד מישראל שיקשל בחילול שבת, הם משליחים נפשם מנגד ומבטרים על עצמם ועל אורחניות שלנו, הכוונה על הזכויות, ובלבד שלא יראה תקלה ומכשול לאדם מישראל. ואף אם זה אדם פשוט ומגושם ביותר ובזה גופה מוררים רחמי שמיים, שרואים בשמיים את גודל מסירות הנפש שיש לנו על אחד על חברו, איך שחסים ומרחמים על עם הארץ השפל ביותר וחשים לתקנו. מכל מקום, מדבר זה נעשה התעוררות רחמים על כלל ישראל, אומר השפע חיים. וזוהי המסורת שכתוב שלוש פעמים זיכרון. זיכרון תרועה, דהיינו בראש השנה שחל בשבת, ואין תוקים, רק מזכירים תרועה. ומה הטעם? משום שאין זיכרון לחכם עם הכסיל. החכם והכסיל לא מסתדרים ביחד. החכם לא מטלטל בשבת, והכסיל כן מטלטל בשבת. וזהו שבראש השנה אנחנו חשים וחוששים לתקנת הכסילים, אותם אנשים שלא יודעים ואין להם דעת ומטלטלים בשבת, אשר לא באו בזיכרון אחד עם החכמים, שאף הם לא ייכשלו בחילול שבת, ואף על פי שאליבא דאמס אין זיכרון לחכם עם הכסיל. מכל מקום, כיוון שאנחנו באים לראש השנה, וכתוב, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, שווה בשווה כאיש אחד, ולא עושים הבדל בין החכם והכסיל. מי? ראשיכם, שבטיכם, דקניכם ושוטריכם, מחוטא וצחה עד שואב ומחה, כולם באים לדין. אז שמו את כולם בלבן אחד, שמו את כולם במקום אחד, מבטלים את מצוות שופר ביום הזה, רק שכסיל אחד לא יטלטל בשבת, לא תוקים בו בשבת. וכך אנו תולים את עינינו למרום ואומרים, אין זיכרון לראשונים, ריבונו של עולם, אל תזכור לנו אבונות רשעים, מהר יקדמונו רחמך. אם אנחנו כל כך נזהרים בעבירה אחת, שיהודי לא יעבור למרות שהוא כסיל, תזכור לנו את זה. ועוד הוא מביא, ושאמר זקנו, זה דרשה, אני חושב, שאמר לפני התקיעות, בשנת תפשין למד, אז חל בשבת, בזמן התקיעות הוא אמר, וזה מה שכתוב במזמור ששם מופיע ראש השנה, תקעו בחודש שופר ראשי תיבות שבת, תקעו בחודש שופר ראשי תיבות שבת. שאז אין תוקים בשופר, כמו שאמר באיתה פונים, שזה גופה שאין תוקים, מעוררים בכסה, שהקדוש ברוך הוא יחסה באהבה את פשעינו, שעל ידי זה ליום חגנו, לשון המשנה, יום טוב של ראש השנה שחל להיות בשבת. עד כאן הדברים שכותב הרב שפע חיים
בדרשה שהוא נשא לפני זמן תקיעת שופר בשנת תש"ל. בספר של ברכת מרדכי של הגאון רבי חמוטחי אזרחי, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה במהרה, ספר תורה שרוי בצער, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו בעזרת השם רפואה שלמה ואריכות ימים ושנים בבריאות גוף ארנורה מעליה, הוא אומר דבר נפלא ביותר. הוא אומר, אנחנו לא צריכים לדאוג אם זה חל בשבת. למה? כי אותו רחמונה שאמר תיקו, אותו רחמונה אמר אל תתקעו. מה אתה אומר? למה אתה תוקע בשופר? אומרת הגמרא, רחמונה אומר תיקו. אותו רחמונה, אותו מהות שאמר לך לתקוע בשופר, שיודע מה עושה תקיעת שופר, אותו רחמונה, הכוח של חכמים שהקדוש ברוך הוא נתן להם, אותו רחמונה אומר לך בשנה זו, אל תתקע. אז הכוח של שופר הוא מאותו רחמונה, אז אין לך מה לחשוש שלא תוקעים בשופר. כי אותו רחמונה שאמר לתקוע, אותו רחמונה אומר עכשיו, אל תתקע. אלה הדברים שאומר הספר ברכת מרדכי. בא בן איש חי, בתורו לשמע וכותב. וטעם, שמא יעבירנו ד' אמות ברשות הרבים, לא אמרו חז"ל, אלא בשביל לעשות טעם פשט. הטעם הפשוט שלא יתלדלו. ונגלה לגזירתם לפני המון ישראל, כדי שתקבל גזירתם אצל כל אדם. ולא תהיה גזירה שאין בה טעם. אבל אין זה העיקר, אומר הבן איש חי. זה לא העיקר. אלא מה? אומר הטעם שלהם, העיקר הוא, מפני שהם ידעו ברוח קודשם, שהתיקון הנעשה על ידי מצוות אלו ביום זה, הנה כאשר חל יום השבת, הוא נעשה מאליו מטעם קדושת השבת, אומר לנו הבן איש חי. מה שעושה שופר כשהוא חל ביום חול, עושה השבת גם בלי שופר. זה הכוח של השבת. ואין צריך לעשות על ידינו. לכן בעבור כבוד השבת, תקנו שלא לתקוע ביום זה. למה? זה הכוח שיש לנו בשבת. עד כאן הדברים שכותב לנו הבן איש חי. אם ככה, בוא נצרף אליו מאמר יפהפה של אבני ססחר במאמרי השבתות, מאמר ת' אות א'. הוא עומד על העניין הזה שיש שלוש מצוות שביטלו אותם בשבת קודש. אם חל בשבת, מבטלים אותם. מהם שלושת המצוות? מהם שלושת המצוות? שופר, לולב, מגילה. כך אומרת הגמרא. שלוש מצוות ביטלו אם זה חל בשבת. שואל אבני ססחר שאלה מאוד יפה שהוא מצא ברן במסכת ראש השנה, קשה קושיית הראשונים, למה לא ביטלו מצוות מילה בשבת? אם חל בשבת ברית מילה, יש חשש שמא המוהל שכח את הסכין ויטלטלו אותו עכשיו 400 ברשות סרבים, אז תבטל מצוות מילה בשבת. שאלה נוספת הוא שואל, ומה אתה עושה עם קריאת התורה? למה לא גזרו בקריאת התורה שלא יקראו בתורה? למה? שמא אחד ירצה לשמוע קריאת התורה ולא ימצא ספר תורה, הוא ילך ויביא ספר תורה מהכנסת הבאה, ואז יטלטלנו ברשות הרבים. אז למה אתה לא מבטל רק שופר ולולב ומגילה, ואתה לא מבטל גם מילה ותקיעת שופר? כך הוא שואל שאלה שכתובה ברן במסכת ראש השנה. כותב הספר בני יששכר במאמרי השבתות יסוד נפלא. מי הוא הראשון שתיקן קדושת שבת? לאחר שהאבות הקדושים באו לעולם, מי הראשון ששמר שבת? אומרים חז"ל, אברהם אבינו תיקן מה? עירוב תבשילין. מה עשה יעקב אבינו? קבע תחומין. מה זה קבע תחומין? הוא הגיע לשכם, והוא קנה את חלקת השדה במאה כסיתה, כתוב בפסוק, ויבוא יעקב שכם, ויבוא יעקב שלם עיר שכם, וקנה את המקום. אומרים חז"ל, יעקב קבע תחומין. עד כאן תחום שבת, מכאן לא יוצאים בשבת. אז הראשון שקבע תחום שבת, מי היה? יעקב אבינו. כולנו יודעים, שכולנו יודעים על נחלת יעקב אבינו, כמעט כפי השם דיבר, שבת שייך ליעקב אבינו. הוא הראשון, אחרי זה הבן שלו יוסף, ותבוח טבח, ואכן, מכאן אומרים חז"ל שזה היה בשבת, ונאמר שנאמר, והכינו את אשר יביאו. אז יעקב אבינו הוא המייסד של שבת, אומר המשך חוכמה, אומר השיחה בני ססחר. אם ככה שואל הבני ססחר דבר מצאנו דבר פלא. חז"ל הקדושים ביטלו שלוש מצוות. למה שלוש מצוות? למה אלה רק? כך הוא שואל. היינו תמה דשויפור, והיינו תמה דלולב, והיינו תמה דמגילה. והנה בוודאי כותב אבני ססחר, כל משכיל יבין שהגם שגזרו חז"ל לבטל מצוות אלו ביום השבת, כדי שלא יבואו לידי חילול שבת על ידי טלטול, עם כל זה, השכל מחייב. שבוודאי לא היו גוזרים לבטל מצוות עשה, הבא מזמן לזמן, אם לא שידעו שיש כוח וסגולת השבת תעמוד במקומה.
אומר רב ליסוס חור חזל, לא יעוקרים שלוש מצוות כאלה, כמו שויפור, כמו לולב וכמו מגילה, אלמלא שידעו שיש כוח ביד השבת לתת את כל מה שהמצוות האלה נותנות, הם נותנים גם כן, השבת נותנת. דילותי מאחי, שואל הבני סוסחור, קשה קושיית הראשונים, למה גזרו בקריאת התורה? ולמה לא גזרו על מצוות מילה בשבת? על כורכך צריכים לומר שהם ידעו שהתיקון שנעשה על ידי ג' המצוות הנ"ל, שבת, שויפור ומגילה, הם יושלם בקדושת השבת. זה מה שכתוב. והנה, אומר אבני סוסחור, מצאנו שלוש שמות לשבת. קוראים לה שבת, קוראים לה קלה, קוראים לה מלכתה. נכון? נקראת שבת. וחוץ מזה, בעזרת השם, נאמר עוד כמה שעות, מה נגיד? בואי קלה, בואי קלה. אז זה נקרא קלה. ובסוף נאמר שבת, מלכתה. אז כמה שמות יש לה? שבת, קלה, מלכתה. יפה מאוד. אומר אבני סוסחור, בוא תראה דבר יפה. יש לנו שלוש מצוות שחכמים ביטלו בשבת. מה הם ביטלו? ביטלו שופר, ביטלו לולב ומגילה. ויבוא יעקב שלם עיר שכם. יעקב מה עשה בעיר שכם? קבע תחומין. מה זה שלם? יעקב באמצעות החקיקה של השבת גילה ששלושת המצוות יש לנו בשבת מבלי צורך למצווה עצמה. איזה שלוש מצוות מצאנו שלא צריך את המצווה עצמה? שבת, מצאנו שם שבת, ומצאנו מה? לולב ומגילה. מה ראשי תיבות שלהם? שלם. שלם זה שופר, לולב, מגילה. ויבוא יעקב שלם, מה? עיר שכם. מה זה עיר שכם? שכם אומר ראשי תיבות, שבת, קלה, מלכתה. זה יש לך שלם. פירוש דבר, מה יש לך? ויבוא יעקב שלם, עיר שכם, שבת, קלה, מלכתה. אומר אבני סוסחור, בוא תראה דבר נפלא. הלולב הוא כנגד קלה. הוא מסביר את זה כאן, מי שרוצה יקרא, זה כנגד ה' הגבורות. יפה מאוד. המגילה הוא כנגד מלכתה, כולנו יודעים, אסתר, המלכה, ושופר הוא כנגד שבת. פירוש הדבר, ויבוא יעקב שכם, עיר, מה אתה? בא לעיר שכם, מה שכם? ואז הוא קבע את השבת, הוא קבע תחומין. אם הוא קבע תחומין, אז מה הוא קבע? שבת, קלה, מלכתה. אלה הדברים שהוא קבע בשבת. ומה מבטלים? שלם, שופר, לולב, מגילה. אלה הדברים שמתבטלים. אם ככה אומר המשך חוכמה, דבר שחז"ל הקדושים ראו שיש בקדושת השבת, קדושה שיכולה לחסות את המצווה, אז הם ביטלו אותה. למה הם ביטלו אותה? כי השופר עצמו, על ידי השבת עצמה, אתה יכול להמליך אותו. כמו שאתה אומר, ישמחו במלכותך. שבת אתה ממליך, גם על ידי שבת אתה ממליך, וגם על ידי שופר אתה ממליך. אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא למלך בתקיעת שופר. תדע לך שגם בשבת יש אפשרות, ישמחו במלכותך, אפשר להמליך את הקדוש ברוך הוא על ידי שבת. אז הכוח שעושה שופר נמצא בשבת עצמה, בכוח השבת עצמה. אותו דבר בלולב, בעצם השמירה של השבת נותן לך את הפרשת החסדים, בדיוק כמו שיש לך בשבת עצמה, השבת נותנת מה שיש בלולב. ואותו דבר יש לך גם במה? גם במגילת אסתר, כי השבת היא שבת מלכתה, ומה שיש לך בשבת מלכתה, הוא יפעול את אותו כוח שנמצא במגילת אסתר. אלה הדברים שאומר המשך חוכמה, סליחה, בני יששכר. אם אלה הדברים, אני רוצה ללכת לעוד נקודה אחת ברשותכם, בסייעתא דשמיא, ולדבר על דבר שקשור לכל אחד ואחד מאיתנו. יש לנו דבר שכולנו צריכים לדעת אותו. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקורי עונג. לשמירת שבת, להמלכת הקדוש ברוך הוא, ישנם שני צדדים. צד אחד נקרא בשם שומרי שבת, וצד אחד נקרא קורי עונג. מה, זה לא אותו דבר? שומרי שבת לא קורי עונג? פירוש הדבר שיש לנו כאן שני חלקים בשמירת שבת. יש שבת שאנחנו שומרים שבת. מה זה שומרים שבת? נכנסת 6:30, יוצאת 7:30. 25 שעות. להגיד לכם שכולם נהנים בשבת? יש כאלה ששומרי שבת. שומרי שבת. מה הם עושים? לא מדליקים אור ולא מדליקים אש ולא הכל. הם שומרי שבת. אבל להגיד לך שזה עונג אצלהם? הם רחוקים מאוד מעונג. כל שעה הם מסתכלים מתי כבר יגיע הצאת הכוכבים. הם כבר ביום שישי לבית הכנסת לקחו כבר סיגריה עם גפחורים. למה? הם צריכים להעלות עשן כלשהו. ו-25 שעות
לא הכניסו לא אלקטרוני ולא לא אלקטרוני. לא מכניסים שום דבר, השם ירחם. כל חצי מטוס שעובר הם בטוחים שהנה, הגיע הכוכבים, קוורטט הכוכבים. הם לא נהנים בשבת. השבת אצלהם זה כלא. 25 שעות בכלא, הם לא נהנים בשבת. השבת אצלהם זה כניסה לבית האסורים, זה הכל. אז הם מנסים שהשבת תעבור מהר. אז מה עושים שרוצים הבא תעבור מהר? נכנסים למיטה, בעזרת השם שבת נכנסת 6:30, ב-9 הם נמצאים במיטה, וברוך השם עושים סיבוב שלם, עם כמעט שלם, או זה בייגלה מוקטן, רק 10 שעות, אבל עושים סיבוב ברוך השם. חוזרים, אוכלים חמין, ברוך השם, ואחרי זה הולכים לישון עוד 5 שעות. ברוך השם, מתוך ה-25 שעות של שבת, 17 שעות גימטריה טוב, הם ברוך השם מקיימים שינה בשבת תענוג. יפה מאוד. רבותיי, שינה בשבת תענוג אפשר לצאת גם ב3 דקות, באחריות. המשגיח פעם אמר לי את זה, בישיבה נרדמתי ככה בקריאת התורה לשנייה אחת, המשגיח אחרי התפילה ניגש אליי ואומר, אתה פטור משינה השבת. אמרתי, למה? אומר, ראיתי שישנת 3 דקות, אין כמות כמה צריך לישון. אומר, שינה בשבת תענו, ישנת 2 דקות, מספיק, השבת שהערער, יצאת ידי חובה. יש כאלה שמה, שצריך השם 17-18 שעות, עד שהבלון לא מצפצף, שהבטריה פול, הם לא יוצאים מהמיטה. זה לא נקרא קורי עונג, זה נקרא שומרי שבת. אחד שקורי עונג, איך אמר האמרי חיים מוויז'ניץ, אתה יודע למי קוראים? למי קוראים שינה בשבת תענוג? למי שאין לו תענוג יותר גדול. יש אנשים שיש להם תענוגות יותר גדולים משינה. אז אומר, שינה בשבת תענוג, למי שזה המושגים שלו בתענוגות. אבל מי שהמושגים שלו בתענוגות, זה ללמוד עוד 20 דף גמרא, ללמוד רמב"ן, ללמוד אור החיים הקדוש, ללמוד ספרים קדושים, מדרשי חז"ל בשבת, אז אין לו מה לחפש במדרייתא, מה יש לו לחפש? מה הוא צריך? הוא צריך קורא עונג, זה התענוג שלו. וכל דקה אחת של לימוד תורה בשבת, אומר רבי נשחי, זה 1,000 דקות ביום חול. רבותיי, זה השבת האחרונה שבאה עלינו לטובה. היא אמורה לסנגר עלינו בראש השנה תשפ"ד, כי אין לנו תקיעת שופר. אם אין לנו תקיעת שופר, באה השבת לסנגר. איך נראית השבת? איך נראית השבת? האם השבת שלך היא שמירת שבת? ישמחו במלכותך. לשבת יש כוח, בעזרת השם, יש לה כוח להמליך. וזה מה שכותב לנו אבן עזרא. כי ישמרת שבת, אל ישמרני. אם נשמור שבת כמו שצריך, הקדוש ברוך הוא ישמור אותנו. אבל השאלה אם השבת הזאת באה לסנגר עלינו, איך נראית השבת הזאת? זה הכוח שיש שבת. רב שרויה דיבילצקי בספר שלו כותב, מה זה דיבור בשבת? כמה החמירו בדיבור בשבת? וכמה אנחנו צריכים להיזהר עכשיו שבראש השנה אין לנו שופר. במה אנחנו ממלאים את הפה? במלכויות זכוינות ושויפרות. ומה עם אמירה של דיבור חול בשבת שבן אדם? כותב הרב רב שרויה דיבילצקי, כמה צריכים להיזהר, אבל מי שאינו מקפיד על דרבונון בשבס, תבוא עליו התביעה, מדוע ביטל מצוות עשה של שופר? אחד שלא מקיים מצוות דרבנן בשבת, יבוא עליו תביעה, אז למה לא תקעת בשופר? אם אתה לא מקפיד על מצוות דרבנן בשבת, אתה אומר, לא, אני רק על דאורייתא. אם אתה על דאורייתא, אז מה קורה? אז למה לא תקעת? כל הביטול של שויפור, זה בגלל מה? בגלל תקנת דרבנן. ולכן מה צריך לדעת? אומר רב שרויה דיבילצקי, כולנו הולכים לדעת כמה לצמצם בדיבורי חול בשבת, כמו שכתוב בשולחן ערוך, שאסור להרבות בשיחת חולין, ומופיע בירושלמי שמה? שאפילו בקושי התירו לומר שלום בשבת. ככה צריך להיזהר בשבת. השבת הבאה לנו לטובה, זו השבת האחרונה של תשפ"ג. היא זאת שתבוא לסנגר עלינו בשנה הקרובה, בעזרת השם, לומר לקדוש ברוך הוא, הנה, שמרנו שבת כמו שצריך, קיימנו את המצווה הזאת כמו שצריך, אז בעזרת השם, בשעה שאתה בא לדון אותנו, תסתכל על השבת, כמה הקפדנו על כל דבר, על קלה כבחמורה, ואם השבת יש לה כוח, ישמחו במלכותך, כמו שאתה ממליך בשויפור, יש אפשרות להמליך את הקדוש ברוך הוא עדי השבס, והשבת היא זאת שסנגר עלינו. והשבת היא זו שתלמד עלינו זכות, אבל בואו ננצל את השבת האחרונה של השנה. כתוב במפרשים שצריכים לשמור 2 שבתות. אם ישראל משמרים 2 שבתות היו נגלים, אבל לפחות שבת אחת, השבת האחרונה, נקבל אותה לפני כניסת השבת, נוציא אותה לאחר צאת השבת, נוסיף עוד ועוד שעות בשמירת שבת ובדקדוק כלכלה כבחמורה, וירצון מפני אבינו שבשמיים, שזכותה של שבת זאת תיתן לכל אחד ואחד מאיתנו להתברך בשנה טובה, כתיבה וחתימה טובה, בספרם של צדיקים גמורים, שנה של גאולה שלמה, שנה של פרנסה וחלקנה, שנה של בריאות איתנה, שנה של שידוכים טובים, שנה של זרע של קיימה,
שנה שימלא השם כל משאלות ליבנו לטובה, Amen. שנה שנראה את כל הילדים שלנו שמחים בעבודת השם, Amen. ועושים עבודת השם בשמחה, Amen. שנה שנצא מכאן כולנו לקבל פני משיח צדקנו במהר ובימינו, אמן ואמן. בחנן מנקה שומע, ברוך הוא לזה.